טוב, אני חוזר למודל הבינומי, רב תקופתי. מודל הבינומי הרב תקופתי. אני מזכיר לכם שדיברנו על המשוואה הבאה. זו הייתה המשוואה של האופציית קול, אנחנו גם הסברנו אותה מקודם. זו המשוואה של האופציית פוט. אנחנו הסברנו את המשוואה הזאת, אני מזכיר לכם ש-J זה מספר העליות. J זה מספר העליות. זו משוואה שמתארת את המחיר של אופציית קול ואופציית פוט. שתי האופציות הן אופציות אירופאיות רגילות. אופציות אירופאיות רגילות. שבעצם המודל הוא ל-N תקופות. אני הסברתי גם מקודם שבעצם כשאני עושה N תקופות אני מגיע לאיזושהי התפלגות נורמלית בסוף. כשנדבר עוד מעט על אופציות אמריקאיות ואקזוטיות, אז לא נוכל להשתמש במשוואה הזו והשיטה תהיה אחרת. אזכיר לכם רק ש-N על J, N על J, זה N עצרת, J עצרת, N מינוס J עצרת. זה הסברנו גם מקודם. עכשיו דוגמה. דוגמה שגם הייתה בבחינה פעם. והדוגמה אומרת ככה, מניה של חברה נסחרת בשוק במחיר של 100, S שווה 100, מחיר המניה יכול לעלות ב5% או לרדת ב10%, לעלות ב5% או לרדת ב10%, בכל שנה, ב10 השנים הבאות. בעצם מודל, אם אין תקופות, אין במקרה הזה יהיה 10 שנים. שער הריבית חסרת הסיכון, R, הוא 3% לשנה. R 3%. והמחיר של אופציית קול אירופאית לעוד 10 שנים, או למימוש בעוד 10 שנים, הוא 6. C שווה 6. נתון נוסף שאומרים לי שבעוד 10 שנים שווה לממש את האופציה רק במידה והמניה תעלה לפחות 9 פעמים, תעלה לפחות 9 פעמים ב10 השנים הקרובות. עוד פעם, בעוד 10 שנים כדאי לממש את האופציה, רק במידה והמניה תעלה לפחות 9 פעמים ב10 השנים הבאות. השאלה היא, מה המחיר המימוש של האופציה? אז מה אני עושה? נו? מה? מחפש את X זה ברור, אבל מה, איך אני מחפש אותו? אה? כן.
בואו נצייר את זה קודם, נבין מה קורה פה. S שווה 100 היום, נכון? וזה הולך 10 תקופות, שזה מגיע פה ל-S כפול U בעשירית, S כפול U בתשיעית, D בחזקת 1, U בשמינית, D בריבוע, ויורד עד ל-S כפול D בעשירית. נכון? זה הסוף של העץ בעוד 10 שנים. בעוד 10 שנים. עכשיו אני הולך למשוואה, קודם כל אני אמצא את הפי הקטנה. פי הקטנה זה R מינוס D חלקי U מינוס D. אני יודע ש-R הוא 1.03, נכון? זה 1 ועוד הריבית. כמה D שווה? D שווה 0.9 ו-U? 1.05. אז יש לי פה 1.03 מינוס 0.9 חלקי 1.05 מינוס 0.9, וזה יוצא לי 0.866. אז קודם כל יש לי את הפי הקטנה, ואז זה אומר ש1 מינוס פי הקטנה זה 0.134. יש לי פי ואחד מינוס פי. עכשיו אני... זו אופציה אירופאית כרגע, כן? אז מה אני אמור לעשות? אני אמור ללכת למשוואה, נכון? C, C. שווה למה? 1 חלקי... 1.03 בעשירית, נכון? כי n זה 10 כאן. כפול... מה? כן, אז אני ארשום פה, C אמרנו שהוא 6. בסדר, זה אחר כך בסוף. מה עכשיו? אני אמור לפתוח את הסיגמה, נכון? עכשיו, אני קיבלתי נתון שבעצם בסוף, בעוד 10 שנים, כדאי לממש... איפה? כאן וכאן. כאן כבר לא כדאי לממש, נכון? כי אמרו לי שצריכה להיות לפחות 9 פעמים עלייה. זה או ב-9 פעמים או ב-10 פעמים. מה זה אומר לגבי כל הנקודות האלה? שבעצם פה מה יהיה? 0. נכון? לא יהיה מימוש, יהיה 0. בעצם נשארו לי רק שתי הנקודות האלה בתוך הסיגמה. כל היתר לא רלוונטי. מה זה שתי הנקודות האלה? 9 פעמים עלייה, או 10 פעמים עלייה, אם אני אקח את המשוואה, זה בעצם ש-J שווה 9, וש-J שווה 10. ש-J שווה 9, וש-J שווה 10. אז בואו נתחיל, בואו ניקח את J שווה 9. זה יהיה 10 על 9, נכון? לפי המשוואה, J זה מספר העליות. 10 על 9, כפול, מה? נו, המשוואה. כן, 0.866, שזה הפי הקטנה, נכון? באיזה חזקה? 9 כפול 0.134. נרשום בחזקת 1, בסדר? שנבין את הכל. כפול מה? המקסימום, אבל זה כבר לא המקסימום, נכון? למה לא צריך את המקסימום פה? כי ברור לי שזה מספר חיובי, נכון? כי אם לא היה כדאי לממש... אז אומרים לי מראש, אל תממש, אבל אמרו לי, אתה יכול לממש ב-9 עליות, זה אומר שזה גדול מ-0. בסדר, כולם איתי? אתה יכול לממש, זה גדול מ-0. אז מה גדול מ-0? גדול מ-0, 100 כפול 1.05 בתשיעית, כפול 0.9 מינוס X. נכון? כי אם זה היה שלילי, אז זה גם היה מקבל 0, זה אומרים לי מראש, אתה לא יכול לממש ב-9 עליות. אבל אמרו לי שב-9 עליות אתה מממש. זה, אני ארשום ככה למעלה, זה 9 פעמים U. נכון? 9 פעמים עלייה. אבל לא סיימתי, נכון? למה לא סיימתי? יש לי גם
את ה-10 פעמים עליות, כי אמרו לי 9 לפחות. אז אני צריך להוסיף לזה פלוס, פלוס מה? 10 על 10, כפול 0.866 בעשירית, 0.134 בחזקת 0, נכון? כי זה 10 עליות ו-0 ירידות, כפול 100.105 בעשירית, 0.9 חזקת 0, מינוס x. יכול לסגור פה עוד סוגריים. כל זה שווה 6. כל זה שווה 6. אז מה אני מקבל פה? אני מקבל משוואה עם נעלם אחד שזה ה-x, נכון? נעלם אחד שזה ה-x, ואני צריך לחלץ את ה-x. ו-x יוצא 135. x יוצא 135. סעיף ב' זה היה סעיף א', זה היה סעיף א', שאותו חצי הצליחו נגיד. סעיף ב' אומר ככה, בהתעלם ממחיר האופציה בסעיף א', להתעלם מהמחיר 6, להתעלם, אם אומרים לי שיממשו את האופציה במידה ויהיה 9 עליות לפחות, אם אומרים לי שיממשו את האופציה במידה ויהיו 9 עליות לפחות, שאלה היא, לא, שאלה היא, מה המחיר המימוש המקסימלי ומה המחיר המימוש המינימלי האפשרי? זאת אומרת, פה היה לי מחיר אופציה, אז קיבלתי מספר אחד. עכשיו אני אומר, אני לא יודע את מחיר האופציה, אבל אני שואל, מה מחיר המימוש המקסימלי ומה מחיר המימוש המינימלי של האופציה? נו, אז מה המחיר המקסימלי ומה המינימלי? מה? ממה ה-X גדול וממה ה-X קטן? מה המקסימלי ומה המינימלי? נו, מה? 135, למה? 135 זה בכלל המחיר, אם המחיר האופציה הוא 6. המקסימלי זה 10 עליות. מקסימלי זה 10 עליות? אוקיי. מקסימלי זה 10 עליות? ממה x גדול? בוא נגיד ככה, ממה x קטן וממה x גדול? נו, שאלת היגיון. מה x קטן וממה x גדול? ממה? בחזקת 10? אם אתה אומר שהוא קטן מזה, אז הוא אומר שהוא יכול להיות גדול מזה? לא, איך הוא יכול להיות גדול מזה? אם הוא יהיה גדול מזה, אז לא יממשו פה, נכון? בתשע עליות. זה אומר שהוא חייב להיות קטן, חייב להיות קטן מזה, נכון? הרי אם אומרים לי, אתה מממש בתשע עליות ובעשר עליות, אז איך מחיר המימוש יכול להיות גדול מתשע עליות? חייב להיות קטן מתשע עליות וירידה אחת. וממה הוא גדול? לא, ממה הוא גדול? משמונה. מחיר המימוש חייב להיות פה ביניהם, נכון? בין זה לזה. אם הוא גדול מזה, אז אי אפשר לממש כאן, נכון? אין טעם לממש. אם הוא קטן מזה, שווה לממש כאן וכאן. אז מחיר המימוש חייב להיות בין 8 עליות ל-9 עליות. כדי שיהיה כדאי לממש ב-9 עליות וב-10 עליות. ולא יהיה כדאי לממש ב-8 עליות. זה לא משנה מה יש באמצע. אין כלום נגיד. זה לא משנה. כל עוד אומרים לי שפה ופה כדאי לי לממש ופה לא כדאי לי, מחיר המימוש חייב להיות ביניהם. אז אני יכול לחשב את זה גם, כן, זה כבר לא הסיפור לחשב את זה. זה
119.7 וזה מה זה בסוף? אתה מדבר על זה? לא, בגדול. גדול? כן, בצד ימין. קטן, המקסימום. אם אתה אומר לי שזה קטן מזה, אז אתה אומר לי שזה גם יכול להיות פה, נכון? אז זה אומר שפה לא כדאי לממש. אז זה בניגוד לנתונים. אבל זה הטווח שאני צריך. הרי אומרים לי שפה אני לא יכול לממש, ופה אני כן יכול לממש. אז איפה מחיר המימוש יכול להיות? חייב להיות קטן מזה, כדי שיהיה אפשר לממש כאן, וגדול מזה, כדי שאי אפשר יהיה לממש כאן. פה אין, אבל אם אני הייתי עושה הרבה יותר תקופות, במקום 10 תקופות, הייתי הופך את זה ל-200 תקופות, אז ברור שהיה באמצע עוד. פה אין, לא, בעץ הזה אין. יש 8 ויש 9. אז זה לא משנה מה המחיר. לא, כל עוד הוא ביניהם, אז הכל בסדר. כי זה עומד בתנאים של השאלה, בתנאים של האופציה הזאת. שאלות? כן. זה שווה לממש את המקסימום ב-U8. לא, ב-U8 לא שווה לך לממש. לא, סליחה, בגדול. כן, אז לא שווה לממש ב-8. בגלל שנתון שמותר, שווה לממש רק ב-9 וב-10 עליות, או מעל 9 עליות. המשוואה הראשונה של האופציה, אין תקופות, יש סיגמה, נכון? מה זה הסיגמה? זה סכימה של כל מה שיש, לא, סיגמה זה הסכימה של כל מה שיש בסוף. או אם יש לי את העץ, אם יש לי את העץ, ופה היה לי S, U בעשירית, D בחזקת 0, ופה S, U בתשיעית, D בחזקת 1, וככה הלאה. מה בעצם המשוואה הזאת אומרת? משוואה גדולה מקודם. שאתה סוכם את כולם, נכון? עם ההסתברויות שלהם, הסתברות כפול ערך, מהוון להיום. עכשיו, מה יש בשאלה? אתה יכול להשתמש באותה משוואה בשאלה, רק מה שאומרים לי בשאלה, שבמקום לסכום את כולם, מראש אני אומר לך, ששווה לך לסכום רק את זה ואת זה. כי בשמונה עליות זה כבר יהיה אפס, לא תממש. זה הסיגמה מתוך המשוואה, זו הסכימה. אני כאילו סוכם את כולם, אבל כל היתר הם אפס, אז הם לא רלוונטיים. אז אני לא צריך לסכום את כולם, כן, כן, כן. מה לעשות? טאף לייף, כן. יש לי X, S, T, D, U. לא, לא קשור, לא קשור. RF ו-Q כל ופוט. תעשו את הטבלה הזו. תשמעו את הטבלה הזו. RF, risk free. מה שאני רוצה לעבור עכשיו זה על כל הגורמים המשפיעים על מחיר האופציות, גם קול וגם פוט, ולראות באיזה כיוון כל אחד מהם משפיע. זה נכון לכל המודלים, זה לא רלוונטי למודל בינומי או מודל בלק ושולט שנלמד אחר כך, זה משהו עקרוני, משהו יותר שצריך להבין אותו, כן? RF זה הריסק פרי, זה ריבית חסרת סיכון. זה ה-R שאנחנו משתמשים בו בעצם. עוד פעם, אני בעצם שואל איך כל אחד מהגורמים האלה, שתכף נעבור עליהם, משפיע על מחיר האופציה, על הכל ועל הפוט. כן, לא תמיד זה אותה השפעה, זאת אומרת, ההשפעה היא הפוכה. RF זה R, אפשר בלי F אם אתם רוצים, זה לא כך משנה. זה ריבית חסרת סיכון. אנחנו נעבור אחד אחד וננסה להבין איך הוא משפיע. פלוס זה אומר שההשפעה היא חיובית, באותו כיוון, מטעם חיובי, ומינוס זה השפעה הפוכה, שזה עולה, זה יורד ולאף. מה זה Q? מה זה Q? לא, מה זה Q? דיברנו על זה כבר כמה פעמים.
זה לא הריבית, התשואה על נכס הבסיס. לא תמיד זה יהיה ריבית, אם זה יהיה פרות כמו בחוזים, זה לא ריבית. תשואה על נכס הבסיס. אוקיי, אז בואו נתחיל. אם מחיר המימוש, עולה, איך זה משפיע על המחיר של אופציית קול? יורד, נכון? אז זה השפעה שלילית. ככל שמחיר המימוש גבוה באופציית קול, מחיר של האופציה יהיה נמוך. מה קורה באופציית פוט? להפך, חיובי, נכון? אופציית פוט, ככל שמחיר המימוש יהיה יותר גבוה, אז גם המחיר של האופציה יעלה. נכון? כי המחיר, הרווח מאופציית פוט זה מחיר המימוש פחות מחיר נכס הבסיס. מה קורה עם S? הפוך, ככל שמחיר המניה נגיד יעלה, אז השווי של האופציית קול יעלה מן הסתם. נכון? זה מאוד הגיוני. מה באופציית פוט? מינוס. כן, מה לגבי הזמן? איך הזמן משפיע על מחיר האופציות? למה מגדיל? מה יש לך? לא, אין פה החלטה. אם זו אופציה אירופאית, אז מה זה משנה? אתה לא יכול להחליט באמצע. דבר על אופציה אירופאית. מה זה משנה? זה שיש לך יותר זמן, זה לא מאפשר לך יותר זמן לממש, כי אתה בכל מקרה אתה ממש בסוף. מה? אבל המחיר גם יכול לרדת, לא רק לעלות. נכון? באותו אופן. נו, ככל שיש יותר זמן, המחיר יכול לעלות יותר, והוא גם יכול לרדת יותר. אז מה זה משנה? מה? מה זה משנה? זה סימטרי, זה שני הצדדים. נגיד שהתפלגות היא נורמלית. זאת אומרת, יש לך יותר זמן, יש לך יותר זמן לעלות, נכון? עד למימוש, אבל יש לך גם יותר זמן לרדת. מה? לא, המסחר בכלל לא רלוונטי פה, זה תמחור. המסחר זה כבר אחרי התמחור, יש מחיר. למה? למה? בגלל שאתה מבטח ליותר זמן. לא, מה? להפך, למה? למה מבטח אופציית קול? בכלל לא. המחיר של האופציה, בכלל לא, הביטוח, בכלל לא רלוונטי, כי האופציה היא בפני עצמה. זאת אומרת. אבל למה הוא חיובי? למה שיכול שיש יותר זמן, אז המחיר דווקא עולה. מה? אוקיי, אתה בכיוון, יופי, יופי. למה? למה? קודם כל, ככל שיש יותר זמן, אז יש יותר זמן שהמחיר יעלה, אבל יותר זמן שהמחיר ירד. בסדר? בוא לא נתבלבל. אפילו אם זה נורמלי, אז בכלל זה כאילו אותו דבר, כי זה סימטרי. אבל מה חשוב? מה חשוב באופציות? רווח והפסד הם לא סימטריים. למה? קחו למשל אופציית קול. ככל שמחיר המניה יעלה, אז הרווח יעלה, נכון? ככל שמחיר המניה ירד, ברגע שהוא ירד מתחת למחיר המימוש, זה כבר לא משנה, נכון? הרווח הוא אינסופי, ההפסד הוא כתום. באיזושהי נקודה שאתה יורד מתחת למחיר המימוש, זה כבר לא משנה כמה תרד. לא תממש, תפסיד את הכל. אז נכון שבמניה אני יכול להגיד שהעליות והירידות זה אולי סימטרי. למרות שגם במניה זה יגיע עד לאפס, זה לא יורד מתחת. אבל נגיד, באופציה זה ממש ממש לא סימטרי. אם מחיר המימוש של האופציה הוא 100, ככל שמחיר המניה יעלה מעל 100, אני ארוויח יותר. ברגע שהוא ירד ל-99.99, אז גמרנו. אין כבר הבדל מבחינתי ביום של המימוש. בין 99.9 לבין 4. אין הבדל. אני בכל מקרה לא מממש ומפסיד הכל. ולכן, ככל שיש יותר זמן, אותו דבר נכון גם לאופציית פוט, כן? גם שמה. ככל שיש יותר זמן, המחיר יהיה יותר גבוה. עם הסתייגות, מאוד חשובה, לא, לא משנה אם זה כותב או קונה, זה אותו דבר. באופציית פוט יש הסתייגות מאוד חשובה. אם אופציית פוט נמצאת עמוק בתוך הכסף, שמה זה אומר? מה זה אומר? שנכס הבסיס מהו?
הוא שווה כבר כמעט אפס, נכון? קרוב לאפס. אז שם יותר זמן לא טוב לי, למה? למה לא טוב לי? אין לי כבר מה להרוויח, הגעתי למינימום במחיר הנכס, נכון? המניה נגיד הגיעה לאפס. המצב שלי יכול להשתפר? הוא לא יכול להשתפר באופציית פוט, נכון? המניה באפס אני מרוויח את הרווח המקסימלי. אם יהיה יותר זמן, המצב שלי יכול להיות רק יותר גרוע. לא יותר גרוע, המצב שלי לא רע, אבל פחות טוב. אז באופציית פוט שאתה נמצא כבר עמוק בתוך הכסף, שמחיר נכס הבסיס כבר קרוב לאפס, שמה נראה השפעה הפוכה של הזמן. כי הזמן זה לא טוב לי, אני רוצה כבר שמימוש יגיע מהר. כל זמן נוסף רק יכול להזיק לי. כי מחיר המניה הוא לא יכול כבר לרדת, הוא יכול רק לעלות, ולעלות זה לא טוב. אני ארשום פה פוט עמוק בתוך הכסף, שזה אומר S בקירוב 0, ההשפעה תהיה שלילית. אפשר אולי. אפשר לדבר על העניין הזה של הזמן? של הזמן? הכללי. אוקיי. אבל ככל שיש יותר זמן, יכול להיות גם שמחיר של... המניה? או יעלה או ירד. נכון. של מה? של האופציה? אנחנו מדברים שככל שיש יותר זמן, מחיר האופציה יהיה גבוה יותר. בוודאי. בוודאי, אני מדבר רק על האופציה. זה שזה יעלה וירד, אפילו אם זה יעלה וירד באותה מידה, באופציה זה משנה, כי עלייה באופציית קול רק תרוויח יותר. ירידה אתה כבר לא תפסיד יותר, ברגע שאתה לא מממש, אז זה בכלל לא משנה כבר. נכון? תחשוב שמחיר המימוש הוא 100, בסדר? ונגיד שמחיר המניה עולה ל-150, אתה תרוויח יותר, נכון? אבל אם הוא יורד ל-50, זה משנה אם זה ירד ל-50 או יורד ל-95? זה לא משנה. בואו נדבר על D ועל U, בסדר? D ו-U. D ו-U זה התנודתיות. תנודתיות בהמשך, אני רק אסמן את זה, אנחנו נדבר על סטיית התקן, סיגמה. זה בהמשך. אבל D ו-U בעצם זה אקוויוולנטי לסטיית התקן. התנודתיות של המניה, של נכס הבסיס. איך התנודתיות תשפיע? ככל שיהיה יותר תנודתי, המחיר יעלה או ירד של האופציות? למה יעלה? מה? זה דומה לזמן, נכון. סטיית תקן עולה, אז יש סיכוי שיעלה יותר, ויש סיכוי גם שירד יותר, אבל נכון? כי נגיד שזה סימטרי. וכמו שאמרתי מקודם, שירד, אז בסדר, אז אם זה ירד ל-99, או ל-40, או ל-20, אז לא משנה לי כבר, באופציה זה חסום. אבל אם זה יעלה ל-120 או ל-180, זה מאוד משנה. ולכן גם פה אנחנו נראה השפעה חיובית. זה לא משנה אם אתה כותב הכל, המחיר אותו מחיר. למה? אבל ככל שהמחיר יותר כביכול יעלה, אז אני אפסיד יותר, נכון? אם אני כותב את הכל. נו. אז אני דורש מחיר יותר גבוה. כי יש לי יותר סיכוי להפסיד. אז המחיר יותר גבוה. תסתדר. מה עם הריבית? רגע, הסתדרות לגבי... לא, פה אין להוצאת, זה לא קשור. מה לגבי הריבית? תחשבו טוב פה על הריבית. מה לגבי... חיובית לשניהם? אותו דבר כמו הזמן. מה? אותו דבר כמו הזמן? לא, לא בדיוק. כן. מי יהיה במינוס? שניהם? נעשה הצבעה, כמה אומרים שיהיה פה חיובי? וכמה שלילי? טוב, מזל שאנחנו לא תלויים בהצבעות. אם R עולה, אם R עולה, פה זה השפעה חיובית, ופה זה השפעה שלילית.
אם R עולה, המחיר של הכל יעלה והמחיר של הפוט ירד. למה? למה? אסביר לכם את זה בצורה הגיונית. אם אני קונה אופציית קול, אני בעצם משלם היום פרמיה בשביל לרכוש אותה בעתיד, נכון? הרי מה הרעיון בקניית אופציית קול? אתה משלם היום פרמיה ובעוד תקופה אתה משלם את מחיר המימוש וקונה את המניה, נכון? אז למה אני קונה אופציית קול? כי אני מאמין שמחיר המניה יעלה. הייתי יכול לקנות במקום את המניה, נכון? אבל אני לא קונה את המניה, נכון? אני קונה אופציית קול, זה במקום לקנות היום את המניה. עכשיו, האופציה היא הרבה יותר זולה מהמניה, נכון? אז בינתיים עד המימוש, אני מחזיק ביד את הכסף, נכון? שהייתי משקיע במניה. במקום לקנות את המניה היום ב-100, אני משלם היום רק 10 שקלים על האופציה, ויש לי חודש עד המימוש שה-90 שקלים נשארים אצלי ביד. מה אני עושה בינתיים עם ה-90 שקלים? חוסך אותם בריבית, נכון? אז ככל שהריבית יותר גדולה, מה זה אומר? מה זה אומר? אני אקבל יותר על הכסף, נכון? ובעצם הקנייה של האופציה הופכת להיות יותר אטרקטיבית. חוזר על זה עוד פעם. זה בדיוק העניין. לא, האופציה היא תחליף לקניית מניה. בסדר? האופציה היא תחליף לקניית מניה. אתה קונה את הזכות לקנות המניה בעוד חודש. האלטרנטיבה היא לקנות המניה היום. זה הרעיון של האופציה. אז אם אני קונה היום את האופציה, אני בעצם בזמן הזה, נכון? חוסך את הכסף על המניה. ויש לי זכות לקנות המניה בעוד חודש. מה זה משנה? המחיר הוא משני הצדדים. נו, אם אני כותב קול, אז במקום לקבל את הכסף היום, נכון? אני אקבל אותו בעוד חודש. אז אני מפסיד בינתיים. אז אני דורש פיצוי יותר גדול. זה דוד צדדי, זה לא משנה אם אני כותב או קונה. אם הקונה מרוויח בינתיים, אז הכותב מפסיד בינתיים. אז אם הכותב מפסיד, אז הוא ידרוש פיצוי יותר גדול, והקונה מוכן לשלם יותר כי הוא מרוויח. זה לא משנה מאיזה צד אתה מסתכל על זה. עכשיו, ככל שעובר, ככל שבעצם הריבית יותר גדולה, זה אומר שבינתיים על הכסף הזה, שלא הוצאתי על המניה, כי קניתי לי את הזכות, אני מקבל הריבית יותר גבוהה, ואז הוא אומר שהעסקה הזו שתקנה אופציה במקום מניה, היא הרבה יותר אטרקטיבית. האלטרנטיבה בינתיים יותר טובה. של? המחיר זה מורכב, את צריכה שם לגזור, יש לך R בריבוע במכנה ויש לך R במונה בפי, זה לא פשוט, שם צריך גזירות, זה לא ממקום אחד, סובך. כן? באותה מידה אתה יכול גם להגיד שכאלטרנטיבה להשקעה באופציה, אתה יכול להשקיע את הכסף בבנק עם הריבית גבוהה. לא, אבל אתה לא יכול להסתכל על האופציה מול הריבית, כי האופציה זה זכות לקנות מניה, זה שני דברים שונים לגמרי. אני מסתכל על קניית אופציה מול קניית מניה. אופציה היא תחליף לקניית מניה. אופציה לא תחליף לריבית בבנק. כי אופציה זה משהו מסוכן, וריבית בבנק זה חסר סיכון. אני אומר, אני רוצה מניה בעוד חודש. מה האלטרנטיבות שלי? אחת, קנה היום את המניה, אני אחזיק אותה בינתיים. שתיים, אני אקנה את הזכות לקנות את המניה בעוד חודש. אלה שתי אלטרנטיבות. ככל שהריבית יותר גבוהה, האלטרנטיבה של לקנות היום את האופציה במקום את המניה, היא יותר טובה. אתה בינתיים מרוויח יותר כסף, נכון, מהזמן הזה. זה החלופות. אם הריבית הייתה נמוכה, היית קונה את המניה כבר לא? לא יודע אם היית קונה את המניה, אבל המחיר של האופציה היה צריך להיות יותר נמוך. לא, זה לא היית קונה את המניה. זה היה בא לידי ביטוי במחיר של האופציה. הוא היה צריך לרדת. מה? בטח שיש. מה קורה באופציית פוט? לא, הסיפור הוא הפוך באופציית פוט. לא לוקח הלוואה. מה זה אופציית פוט? מה אני עושה באופציית פוט? מתחייב מה? אני לא מתחייב, יש לי את הזכות למכור, נכון? אבל אם אני מחזיק היום את המניה, ואני במקום למכור אותה היום, נכון? קונה את הזכות למכור אותה בעוד חודש, נכון? במקום למכור היום ולקבל את הכסף, אני קונה אופציה עם הזכות למכור בעוד חודש.
מה זה אומר? שאם קניתי אופציה, ויתרתי בינתיים על המחירה של המניה, היום. נכון? עוד פעם, אם קניתי אופציית פוט, אז בעצם ויתרתי על המחירה היום של המניה, ודחיתי את המחירה לעוד חודש. אז אם אני מוותר היום על המחירה של המניה, אני בעצם מוותר בחודש הזה על הריבית, נכון? אם הריבית יותר גבוהה, הוויתור שלי יותר משמעותי. ואז האופציית פוט פחות אטרקטיבית. ככל שהריבית יותר גבוהה, קנייה של אופציית פוט היום, במקום המחירה היום של הנכס, היא פחות אטרקטיבית. כי אני מפסיד בינתיים את הריבית שאני יכול לקבל על הכסף. ולכן ההשפעה תהיה שלילית. זה בדיוק הסיפור ההפוך באופציית פוט. עכשיו, כל הרעיונות האלה שאני מציג פה, על הרעיונות האלה בנו את המשוואות. בנו את המשוואות ואת התמחור, שיבטא גם את ההשפעה של כל אחד מהם. בסדר? אחרי שעושים נגזרות שם, וזה, לא נגיע על זה. בבלק אנד שולץ כן נעשה את זה. וזה הרעיון בעצם. מה לגבי Q? מה אם יש לי תשואה על נכס הבסיס? מה? לא, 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 דיווידנד סיפור אחר. עוד פעם? לא, נעשה עוד פעם. מה יהיה באופציית קול? Q זה התשואה על נכס הבסיס. מה יהיה באופציית קול? נגיד זה על פרות, בסדר? עזבו, כי מניות זה לא רלוונטי, זה דיווידנד, זה לא Q. פה יהיה שלילי ופה יהיה חיובי. זה הפוך לריבית. זה הפוך לריבית. נגיד שיש לי אופציית קול על פרות. בסדר? הרי אם אני קונה אופציית קול על פרות, אז במקום לקנות את הפרות היום, אני קונה זכות לקנות את הפרות בעוד חודש, נכון? עכשיו, מה זה Q? זה החלב שהפרות נותנות, נכון? אז אם אני היום קונה אופציה, מוותר בינתיים בחודש הקרוב על החזקה של פרות, ככל שהפרות נותנות יותר חלב, אני מוותר על יותר, ואז האופציית קול פחות אטרקטיבית. ולכן המחיר שלה צריך לרדת. דיווידנדים אני עוזר בצד, כי דיווידנד, מה שקורה, ברגע שאתה מחלק אותו, מחיר המניה גם יורד. בפרה זה לא קורה. לא, זה סיפור אחר. דיווידנד סיפור אחר לגמרי. דיווידנד זה לא Q. דיווידנד יש לזה תמחור נפרד. אנחנו גם נעשה תמחור, מודל הבינומי עם דיווידנד. זה עולם אחר לגמרי. צריך להיזהר עם דיווידנד. מה קורה באופציית פוט? אם אני קונה אופציית פוט, מה זה אומר? שאני דוחה את המחירה של הפרות בחודש, נכון? במקום למכור אותם היום, אני אמכור אותם בעוד חודש. אם אני דוחה, אני מתי מקבל חלב, ככל שיש יותר חלב, אז הדחייה הזאת יותר אטרקטיבית. שווה לך לדחות בחודש. ואז המחיר עולה. זה ההיגיון שעומד מאחורי התמחור. כל אחד מהפרמטרים האלה, איך הוא משפיע על המחיר של האופציות. אנחנו ממשיכים במודל רב תקופתי. אבל הפעם אנחנו עושים את זה בצורה יותר רצינית. זה לא יהיה אופציות אירופאית, זה יהיו אופציות אמריקאיות ואקזוטיות. וואי וואי. ואנחנו נתחיל עם סטיית התקן. סטיית התקן. הפעם אנחנו באמת לוקחים משהו שהוא מאוד פרקטי גם, בסדר? מדברים על סטיית התקן. ככה אנחנו בפרקטיקה בעצם מתמחרים את האופציות. סטיית התקן זה בעצם ה-U וה-D שדיברנו עליהם מקודם. כן? מה זה סטיית תקן? זה בעצם התנודתיות של מחיר המניה. איך בפרקטיקה אנחנו נמדוד סטיית תקן? אנחנו ניקח את סטיית תקן ההיסטורית, איזושהי תקופה אחורה, בסדר? נעשה סטיית תקן כמו שעושים סטיית תקן בסטטיסטיקה, מאוד מאוד פשוט, אפשר גם באקסל אפילו. ולפי זה נבנה את המודל של התמחור. ההנחה פה היא שהסטיית תקן לאורך זמן לא משתנה. בסדר? נכון, המחיר עולה, המחיר יורד, אבל מבנית הסיכון לא משתנה.
אם אני רוצה עכשיו לתרגם בעצם את הנתון הזה של סטיית התקן לפרמטרים של מודל בינומי, U ו-D, מה אני צריך לעשות? קודם כל, אני מסתכל בעצם על ההתפלגות הנורמלית, כן? סטיית התקן, כמו שאתם יודעים, בסדר? הולכת ימינה ושמאלה. בעצם, מה שאני יכול להגיד הוא, שאם זו התוחלת, שלוש סטיות תקן ימינה ושמאלה מכסות בעצם את כל השטח הזה. בסדר? את כל השטח, שלוש סטיות תקן. שלוש סטיות תקן ימינה, שלוש סטיות תקן שמאלה. שתי סטיות תקן, או בוא נגיד סטיית תקן אחת לכל כיוון, כבר זה מכסה קרוב ל-70% מהשטח. בסדר? שוב, שלוש סטיות תקן שמאלה ושלוש סטיות תקן ימינה, זה כבר מכסה את כל השטח, בוא נגיד קרוב לכל השטח. סטיית תקן אחת ימינה וסטיית תקן אחת שמאלה, אז אם אני מסתכל על השטח הזה, זה כבר קרוב ל-70% מהשטח. זה ידוע, זה דבר ידוע בהתנהגות נורמלית. מה אני רוצה לעשות? נגיד שיש לי סטיית תקן, בסדר? נתונה, נגיד לשנה, לאיזושהי תקופה. בדרך כלל הסטיות תקן הן תקופות ידועות. שנה, סטיית תקן חודשית וכך הלאה. לא, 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 לא. זה המחיר וזה צפיפות, בסדר? זה לא זמן ולא שום דבר, זה הצפיפות. הרי אם אתה מסתכל על התפלגות נורמלית, ואנחנו נדבר גם על התפלגות נורמלית סטנדרטית, בסדר? בעצם השטח בהתפלגות נורמלית סטנדרטית הוא אחד. כאילו סך ההסתברויות לכל הערכים האלה. אז מה אני עושה בעצם? מה אני עושה? אז יש לי ככה. אני מסתכל על הסטיית תקן שהיא לתקופה מסוימת, בסדר? נגיד לשנה, בסדר? או נגיד לחודש, אחרי זה נעשה כל מיני דוגמאות. ואני אומר ככה. U, אני ארשום את המשוואה ואחרי זה אנחנו נסביר אותה. U שווה ל-E בחזקת סיגמה שורש דלטה T. תרשמו את זה ואני אסביר. ו-D שווה E בחזקת מינוס סיגמה שורש דלטה T. משמעות היא ש-U שווה 1 חלקי D. רגע. שורש דלטה T. דלטה זה כמו למד כזו. זה דלטה קטנה. זה לא שתיים, זה דלטה. אני בעצם לוקח את הסטיית תקן, שזה משהו רציף, נתון רציף, ואני הופך אותו לנתון בדיד, ל-U ו-D, כדי שאני אוכל לתפעל את המודל הבינומי הרב תקופתי. זה בעצם הרעיון. עכשיו בואו נראה מה זה כל אחד. E זה האקספוננט, דיברנו על זה אם אתם זוכרים, שעשינו ריבית רציפה. בסדר, גם פה אני בעצם מניח תשואה רציפה. בסדר, כמו ריבית דריבית, אז תשואה על תשואה על תשואה. לכן אני משתמש בעצם בהנחה הזו של הרציפות. בדיוק כמו שעשיתי עם ריבית רציפה, ריבית אפקטיבית רציפה. סיגמה זו סטיית תקן, בסדר? סיגמה זו סטיית תקן. T, T זה זמן עד למימוש. בסדר, עכשיו לא זמן עד המימוש, אני יכול להגיד זמן עד הפיראון, כי אם זו אופציה אמריקאית, אני יכול לממש מתי שאני רוצה. וזו התקופה בעצם שיש לי לאופציה. דלתא, דלתא, זה החלק היחסי של כל תת תקופה. אוקיי, אז אם ברור, אפשר לתת תרגיל 5, נמשיך. מה זה החלק היחסי? נגיד שיש לי שנה, נגיד ש-T זה שנה, בסדר? ואני רוצה לחלק עכשיו את השנה ולהפוך את זה למודל בינומי רב תקופתי לפי חודשים. בסדר? מחלק את השנה לחודשים. אז בעצם מה זה N? N יהיה 12, נכון? יהיה לי בעצם 12 תקופות, תת תקופות. אז מה יהיה הדלתא? דלתא יהיה 1 חלקי 12. עוד פעם אני חוזר על זה. נגיד ש-T זה שנה אחת.
ואני רוצה לחלק את זה למודל בינומי, לעשות מודל בינומי רב תקופתי, כשכל תא תקופה היא חודש. אז מה יהיה דלתא? הדלתא יהיה 1 חלקי 12. כי כל תא תקופה היא 1 חלקי 12 מסך התקופה. זה הרעיון. 1 חלקי 12. אם למשל T זה 5 חודשים, סך התקופה היא 5 חודשים, ואני רוצה לחלק את זה לתתי תקופות של חודשים, אז מה יהיה דלתא? חמישית, נכון, כי חמישית, בסדר, מחמישה חודשים זה חודש. זה הרעיון, פשוט. עכשיו, מה זה הסיגמה כפול שורש דלתא? למה זה שורש? בעצם, סיגמה בריבוע דלתא T, זה שונות של תא תקופה. שונות של תא תקופה. הרי מה זה סיגמה בריבוע? סיגמה בריבוע זה השונות לשנה. בסדר? שונות לשנה. אם דלתא T זה נגיד רק בשביל הדוגמה חודש. אמרנו נגיד T זה שנה ודלתא זה 1 חלקי 12. אז זה יהיה חודש, נכון? 1 חלקי 12 שנים. 1 חלקי 12 שנים. אז אם אני מכפיל את זה בשונות של שנה, אני בעצם מקבל את השונות של החודש, לוקח את השונות של השנה, מכפיל את זה בזמן של חודש, אבל זמן בשנים. חודש בשנים זה 1 חלקי 12. מקבל את השונות של החודש. עכשיו, אני לא יכול להכפיל את זה בסטיית תקן, בסדר? סטיית תקן זה לא לינארי, שונות זה יהיה לינארי. מותר לי לחבר שונויות ולחסר שונויות. אסור לי לחבר סטיות תקן. בסדר? זה כללים סטטיסטיים. ולכן אני מכפיל את זה בשונות. אם אני רוצה למצוא את הסטיית תקן של חודש, מה אני אמור לעשות? להוציא לזה שורש, נכון? אני אקבל סיגמה כפול שורש דלתא T. אפשר שוב, אוקיי, בסדר, שוב. אם שונות, נגיד היא לשנה, בסדר? ודלתא T יוצא לי בעצם, יצא לי נגיד בדוגמה 1 חלקי 12, נגיד T זה שנה, דלתא זה 1 חלקי 12. זה 1 חלקי 12 שנים, נכון? זה חודש. אז אם תקחי את ה-1 חלקי 12 ותכפילי בשונות, תקבלי את השונות של חודש. עכשיו, אני רוצה את הסטיית תקן של חודש. אני בעצם מוציא להכל שורש. אז יהיה סיגמה, כי זה יוצא שורש, זה הופך להיות סיגמה. שורש דלתא T. אז בעצם הסיגמה שורש דלתא T זו סטיית התקן של תת תקופה. תת תקופה, אני קובע אחרי זה שאני בונה את המודל הבינומי. עכשיו, תראו מה יש לי פה. זה יהיה סטיית תקן אחת למעלה, נכון? זה פלוס סיגמה שורש דלתא T. זה כמו ריבית הרי, נכון? גם סטיית תקן זה באחוזים. אז אם אני אקח את ה-E בחזקת הסטיית תקן של חודש, נקבל את זה בחישוב רציף, נכון? זה יהיה כמו ריבית דריבית. ומה יש כאן? סטיית תקן אחת למטה, נכון? זה פלוס וזה מינוס. הייתי יכול להגיד במקום זה, סיגמה שורש דלתא T, או מינוס סיגמה שורש דלתא T. נכון, הייתי יכול לעשות ככה, 1 ועוד זה, ו-1 פחות זה. ואז הייתי מקבל כמו 1 ועוד הריבית, 1 פחות הריבית. אתם רואים שזה גם סימטרי? נכון? אמרנו הרי שהיו ועדיו, לא התחלנו עם משהו סימטרי, אבל פה בגלל ההתפלגות הנורמלית, זה סימטרי. היו ועדים אותו דבר, אתה עולה ויורד אותו דבר. עכשיו, זה בחישוב בדיד, אם הייתי מסתכל על זה לחודש וחודש, אבל אם אני רוצה לחשב את זה לפי חישוב רציף, כמו ריבית דריבית, לוקח את זה ומציב את זה פה. E בחזקת R, נכון? זה כמו 1 ועוד R, אבל בחישוב רציף, עם ריבית דריבית, כמו שעשינו בריבית הרציפה. אז זה בעצם זה, וזה זה זה. רק פה זה בחישוב יותר מדויק, חישוב רציף. בעצם מה אני אומר? אני אומר ש-U זה 1 ועוד הסטיית תקן, המתאימה לתקופה, לתת תקופה, ו-D זה 1 פחות הסטיית תקן, המתאימה לתקופה, ואז זה גם יוצר מצב סימטרי. זה מאוד חשוב, כי ההנחה שלי שיהיה סימטרי. זו הדרך הפרקטית, אני אומר פרקטית כי ככה עושים את זה, להפוך את הנתונים שיש לי, סטיות תקן שאני משתמש בהם כל הזמן, ולהתחיל לבנות איתם את המודל הבינומי.
בסדר, אז אם יש לכם במשרד, למשל, תמחור של אופציה, ויש לכם את המניה, בשביל להתחיל את התמחור, אתם לוקחים את סטיית תקן של המניה, שאין בעל חשב אותה, והיא גם לפעמים מפורסמת, ומוצאים את ה-U וה-D, זה השלב הראשון. אתם צריכים להגדיר מה זה דלטה, בסדר? אתם מגדירים, כי אם אתה רוצה מודל שיש בו 100 שלבים, בסדר? שאין הוא 100, אז כל תא תקופה, הדלטה יהיה 1 חלקי 100. אם אתם רוצים 1,000, הדלטה תהיה 1 חלקי 1,000. כמובן שככל שתיקחו יותר תא תקופות, זה יותר טוב. בסדר? זה נותן בעצם מצב יותר מציאותי ויותר קרוב להתפלגות נורמלית ורציפה לגמרי. זה בעצם הרעיון. אז זה השלב הראשון. זה השלב הראשון. כולם כתבו? רגע. אוקיי. שלב השני... את מה? את הכל מההתחלה? ישו הראשון. לא. את מה? הרי אמרנו, אם אני מסתכל על 1 ועוד R חזקת T, בסדר? ואני רוצה חישוב רציף של זה, זה יהיה E בחזקת RT. בסדר? זה הרעיון. מה יש לי פה בעצם? 1 ועוד הסטיית תקן, בסדר? נגיד בחזקת 1. בסדר? אני רוצה להפוך את זה פשוט לרציף, זה כל הרעיון. הייתי יכול ללכת גם עם זה, אבל זה טיפה פחות מדויק. זה כל הסיפור. זה שלב ראשון. זה שלב ראשון. שלב שני, שלב שני, אני מוצא A קטנה. A קטנה זה בעצם... A קטנה זה בעצם, נרשום פה בסוגריים, ערך הזמן האפקטיבי. ערך הזמן האפקטיבי, ערך הזמן האפקטיבי, מה זה בעצם? מה זה בעצם? זה בעצם E בחזקת RT. נכון, זה כמו האחד ועוד ה-R הקטנה. נכון, זה E בחזקת RT. רגע, אבל זה לא הסוף, כן? זה לא הסוף, כן? צריך לתקן את זה. E בחזקת RT זה מקביל ל-1 ועוד R, נכון? בחזקת T. אותו רעיון. רק מה אני עושה כדי שאני אהיה יותר מדויק? ערך הזמן האפקטיבי הוא לא E בחזקת RT בדיוק, בסדר? צריך להיות E בחזקת R מינוס Q בחזקת T. בסדר? R מינוס Q בחזקת T. למה R מינוס Q בחזקת T? זה לא הריבית להיוון הרי, נכון? כי ריבית להיוון אין לי בעיה, אני מהוון רגיל, לפי הריבית. מה זה R מינוס Q? מה זה R מינוס Q? זה הריבית פחות התשואה על נכס הבסיס, נכון? הראיתי הרי מקודם בטבלה שלכל ולפוד, זה תמיד הפוך, נכון? ה-Q תמיד הפוך ל-R, מתנהג הפוך מ-R. בעצם ה-Q מקזז את הריבית. מה שאני מרוויח על הריבית מתקזז עם התשואה נכס הבסיס ולהפך. לכן R מינוס Q זה, אני אומר, מרכאות ערך הזמן האפקטיבי, האמיתי. בסדר? מנוקה תשואה על נכס הבסיס. למשל, נכס הבסיס יהיה דולרים, אז ערך הזמן לא יהיה הריבית על השקל, אלא הריבית על השקל פחות הריבית על הדולר. בסדר? זה מאוד חשוב, זה מאוד קריטי העניין הזה, כי לפעמים ה-Q הוא משמעותי, הוא יכול להשפיע. נכון, ובגלל שההשפעה הפוכה, אני כאילו מנקה מהר את ה-Q. כן. זה כפול T או בחזקת T? לא, לא, כפול T. זה E בחזקת R מינוס Q כפול T. זה ערך הזמן האפקטיבי. זה התחליף בעצם ל-R הגדולה רק עבור ה-P, ה-P הקטנה שתכף נגיע אליה. כשאני אעשה את ההיוון, זה יהיה רגיל, רק עם הריבית. שם זה לא רלוונטי, כי ההיוון הוא על הכסף. עכשיו, מה אני עושה? יש לי את ה-P הקטנה, אני חוזר למודל הבינומי עכשיו, כן? P קטנה, מה היה P קטנה? היה R מינוס D חלקי U מינוס D, נכון? אז פה זה יהיה A מינוס D חלקי U מינוס D. זה P קטנה. זה P קטנה. זה דבר כמו מקודם, ה-D זה D, ה-U זה U, רק פה אני מוצא אותם בדרך קצת יותר אינטליגנטית. ורק ה-A מחליף פה את ה-R,
עוד פעם, כי ה-A לוקח בחשבון גם את ה-Q. גם את ה-Q. ואז, יש לי בעצם מודל בינומי, רגיל כמו מקודם, לכל תת תקופה, C יהיה שווה, בואו נרשום פה, E בחזקת מינוס R דלטה T. מה זה E בחזקת מינוס R דלטה T? מה? זה כמו להגיד 1 חלקי R, נכון? אבל מה? לתת תקופה, תת תקופה של דלטה T. תת תקופה של דלטה T. כפול P קטנה CU ועוד 1 מינוס P קטנה CD. כמובן שאת ה-P ואת 1 מינוס P אני מוצא בעזרת ה-U וה-D שהראיתי מקודם. רואים שפה אני כבר משתמש בהכל, בהיוון רציף, בסדר, וה-U וה-D בשיטה הרציפה, זה מאוד חשוב. זה לא המחיר של האופציה, זה רק אם עלתה תקופה אחת. תכף תראי שאנחנו עושים 5-6 תקופות, צריך כל פעם ללכת עם זה אחורה, כמו שעשינו שהיה דו תקופתי. אבל זה בעצם המודל הבסיסי של אחת תקופה, בסדר? מודל הבסיסי. תכף, אני לא משתמש במשוואה הזאת הרבה, אבל כל פעם על תת תקופה. זה לתת תקופה. אם יש לי 5 חודשים, אז זה יהיה בחודש אחד, איך אני הולך אחורה. באקסל אתה יכול, בעזרת ויז'ואל בייסיק, לעשות לולאות. אם אתה יודע לתכנת קצת, בלולאות זה עובד יפה מאוד. וכמובן שפי זה E בחזקת מינוס R דלטה T, P קטנה, PU, עוד 1 מינוס P קטנה, PD. אין בעיה, מי שקצת יודע אקסל וזה, מאוד פשוט. מאוד פשוט. בואו נעשה דוגמה. בואו נעשה דוגמה. נתונה אופציה אמריקאית, אופציית פוט אמריקאית. אופציית פוט אמריקאית. לחמישה חודשים. על מניה שלא מחלקת דיבידנד. אין לה אופציית פוט אמריקאית לחמישה חודשים, מנה שלא מחלקת דיבידנד. בואו נראה מה אני יודע. מחיר המניה היום הוא 50. מחיר המימוש 50. ריבית חסרת סיכון 10% לשנה. סטיית התקן השנתית 40%. ואז מה אני רוצה לעשות? רוצה למצוא את המחיר של האופציית פוט. מחיר של האופציית פוט בעזרת עץ בינומי. עץ בינומי. שמחולק לפי חודשים. עץ בינומי שמחולק לפי חודשים. שימו לב, זו אופציה אמריקאית, כן? עץ בינומי מחולק לפי 5 חודשים, לפי חודשים. עכשיו, מה שאני צריך לעשות קודם, זה לחשב בצד את כל הערכים. בסדר? את כל הערכים. אחרי זה לצייר את העץ ואז לתמחר. בואו נתחיל לאט לאט, לראות מה יש לי פה. קודם כל, T, כמה T שווה? לא, אז כמה T שווה? 5
חמש חלקי 12. T זה הזמן הכולל. נכון? למה? מאוד חשוב שהזמן יהיה, הזמן יהיה לפי יחידת המידה של הזמן בסטיית התקן. אני חוזר על זה עוד פעם. הזמן, הכל מוגדר לפי יחידת המידה של הזמן של סטיית התקן. אם הסטיית תקן היא שנתית, הכל יהיה שנתי. אם הסטיית תקן תהיה חודשית, הכל יהיה חודשי. אז הסטיית תקן פה היא שנתית, לכן את הזמן, את הזמן אני חייב לתת בשנים. 5 חלקי 12 זה שנים. זה 5 חודשים בשנים. אל תדאג. דלתא, כמה שווה? 1 חלקי 5, נכון? הנה, חמישית. כמה יהיה דלתא T? כמה יצא דלתא T? 1 חלקי 12, נכון? זה חודש. נכון? גאונות. בסדר? הלאה. סיגמה אמרנו 40% או 0.4, נכון? טוב, אז מה נשאר לי? למצוא את U. U זה E בחזקת 0.4 שורש של חמישית כפול 5 חלקי 12. נכון? סיגמה כפול שורש דלתא T. זה יוצא 1.1224. זה U. חמישית, כי בחמישה חודשים יש לך 5 חודשים. נכון? רציתי לחלק את זה לפי חודשים. נכון? שנתי, אין בעיה. הזמן הוא שנתי, 5 חלקי 12. והתקופה יוצאת לי 1 חלקי 12 בשנים, שזה חודש. 1 חלקי 12 זה חודש. בשנים. למה D שווה? D בעצם זה 1 חלקי U, או שאני אשים פה מינוס אם אני רוצה. מה? מה זאת אומרת? כן, בגדול כן, אבל העץ היה יוצא אחר. והמחיר גם היה אחר, כי היה לו עוד 3 חודשים. אתה תקופה הייתה את אותו דבר. מה? זה D, כן, זה D. ו-A, A זה E בחזקת R מינוס Q כפול דלתא T. במקרה הזה NQ, NQ, אז ה-Q הוא 0. זה יוצא 1.0084. D זה 1 חלקי U. D, 1 חלקי U. 1 חלקי U. איזה שורש? לא, ואם אני רוצה לפי ימים? נו. אם אני קובע מראש, אני רוצה שכל התקופה תהיה חודש, אז כן. אם היה 8 חודשים, אז הייתי מגדיר את דלתא כ-1 חלקי 8. ואז זה יוצא לי חודש. אבל עוד פעם, למה? כי מראש הגדרתי שכל תקופה היא חודש. כן. איפה? פה? אתה מדבר על זה? R מינוס Q כפול דלתא T. לא, אז פה זה צריך להיות דלתא T. כי זה לכל תא תקופה. לכל תא תקופה. אז אם זה רשום ככה, זה תקנו A, זה E בחזקת R מינוס Q, דלתא T, לא T. זה לכל תא תקופה. לכל תא תקופה. בדוגמה אין Q. אז 0, Q 0. פה ה-A זה E בחזקת R מינוס Q כפול דלתא T. כפול דלתא T. לכל תא תקופה, כן. כל תא תקופה. כי ה-P הקטנה זה לתא תקופה. זה לפי ה-U וה-D. אז אם רשמתם את זה בלי דלתא, לתקן את זה, רשום את זה כך. מה אני עושה עכשיו? אני בעצם צריך לצייר
את העץ הבינומי, כן? צריך לצייר את העץ הבינומי. מה שאני עושה... מה? בעצם כמה תקופות יש לי? יש לי 5 תקופות, נכון? בעץ הבינומי. ה-N יהיה 5. אני במחברת, אני צריכים לצייר את זה הפוך, בסדר? לא לקח. איך אני מצייר? אני עושה ריבועים לכל צריך, כן. ה-Q? אין Q בדוגמה, הוא 0. כן, אם לא רשום, אז הוא 0. אחת, שתיים, שלוש. ה-Q הוא 0. מה? מחיר המניה ומחיר האופציה. זהו, זה לצייר בבקשה. כולם תקנו את ה-A הקטנה? אמרתי ש-A זה E בחזקת R מינוס Q כפול דלתה T. בסדר, מי שלא רשם את זה נכון, שרשום ככה. כן, לצייר את זה, בלי סרגלים ומידות, זה לא צריך להיות מדויק. למעלה, אני ארשום את מחיר המניה בכל ריבוע, בסדר? ובחלק התחתון את מחיר האופציה, אבל האופציה עוד נגיע, עזבו שנייה את האופציה. אני מתחיל עם מחיר המניה. מחיר המניה היום היה כמה? 50. לא היה 100. 50. נכון? מחיר המניה היום 50. תזכרו למעלה, זה המניה. עכשיו יש לי פה U ו-D. U ו-D. אז אם אני מכפיל את ה-50 ב-U, אני מקבל 56.12. בסדר, זה היו שמצאתי קודם, ה-1 נקודה... כן, 1, 2, נכון. כן, אתה לוקח 50, מכפיל אותו ב-U שיצא 1.1224, מקבל 56.12. D, 44.55. זה פשוט הכפלתי ב-D. בסדר, זה ה-D. ה-D מצאתי קודם. D יצא 0.891. בסדר? הלאה. לוקח את זה, מכפיל את זה ב-U. מקבל 62.99. מה אני אקבל פה? 50, למה 50? למה? כי U כפול D זה 1. U כפול D זה 1. אתם אומרים, זה עולה, יורד, אז זה חוזר ל-50. זה לא במקרה, כן? זה U כפול D זה 1. ככה זה הוגדר, זה סימטרי. זה כבר יהיה למטה 39.69. כפול D. כן, כפול D. הלאה, ממשיך התקופה הבאה. 70.7. כמה עכשיו? בלי לחשב, כמה? 56.12. זה up ודאון, up ודאון חוזר. לא תמיד, אף פעם אל תגיד תמיד. כשיהיה דיווידנד זה לא יעבוד. לא להגיד תמיד באופציות, אין תמיד. לא, אל תגידו תמיד, אין גם, אין כללים. כי הרי U כפול D שווה 1, נכון?
איך הגעתי מכאן לכאן? הכפלתי ב-U, נכון? איך הגעתי מכאן לכאן? הכפלתי ב-D. בעצם לקחתי את זה, הכפלתי אותו ב-U ואז הכפלתי ב-D. אז נשאר אותו דבר. ומה יהיה עם זה? 44.55. וזה יורד ל-35.36. הלאה, 79.35. 62.99. 50. 39.69. כמו בבינגו כזה, קורא מספרים. 31.5. חכה, עוד לא בינגו. ותקופה אחרונה, 89.. בואו נראה מה יצא לי, 0.7, זה כאילו ה-C. ואז עוד פעם אני מתחיל, 70.7, 56.12, 44.55, 35.36, ובסוף 28.07. נא להעתיק, נא להעתיק. זה רק המניה, בסדר? זה רק המניה. עד פה מתוך 20 נקודות, עשינו 2. רק הנתונים, אני לא עשיתי פה שום דבר, נכון? מה? לא, סרטוטים לא מקבלים נקודות. זה לא המהות פה, זה לא המהות, זה לא התמחור, זה רק להציג את הנתונים, נכון? 0.7. לא אמרתי זה לא חשוב, אז זה לא לעשות שום דבר. לקח את הנתונים ולרשום אותם על המחברת. מה עשית? בסדר? אתה לא מקבל ניקוד על הזמן שבזבזת, התוצאה אתה מקבל ניקוד. לא, זה לא באופציות שאני המצאתי. 3 שעות. לא, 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 לא תקבלו שלד. כי לפעמים הציור עצמו זאת השאלה, אתם תראו עוד מעט. אם הציור הוא השאלה, תקבלי. אם זה סתם ציור סטנדרטי, אז לא. זה מאוד חשוב. אתם צריכים להיזהר עם ציורים, כי לא תמיד הציור זה, אתה אומר 5 תקופות, זה ככה יהיה. באופציה האקזוטית הציור הוא שונה. אני אראה לכם דוגמאות, בסדר? אז צריך להיזהר. צריך מאוד להיזהר. להגיד את הביטוח חיים? לא. אפשר? אפשר? אוקיי. מזכיר לכם שהייתה לנו אופציית פוט עם מחיר מימוש 50. זה היה אופציית פוט אמריקאית. אמריקאית. מה אני עושה? איך אני מתמחר? אתם זוכרים שעשינו בדו תקופתי אמריקאית? זוכרים מה היה הכלל? מתחיל מהסוף להתחלה, ואז מה אני עושה בכל נקודה? בודק שווי מול? מול מימוש. נכון? שווי מהתמחור מול המימוש, המקסימום בין השניים, זה המחיר של האופציה באותה נקודה. אז פה אני צריך ללכת מהסוף להתחלה, לא 2 תקופות, פה ללכת 5 תקופות, וכל נקודה לבדוק מה המצב. נו באמת, כן באמת. אני אתחיל מהסוף, בסוף אם הגעתי לפה, אז אין לי ברירה אלא לממש, נכון? גמרנו, פה זה נגמר. אני מזכיר לכם אופציית פוט עם מחיר מימוש 50, מה יהיה פה? 0, לא יממש, נכון? לא יממש. 0, לא יממש. 0. לא יממש, נכון? 5.45, אני רק עושה משהו ככה טכני בשבילנו, איפה שהיה מימוש, אני שם כוכבית, בסדר? שאני אזכור שהמחיר הוא בגלל מימוש ולא בגלל תמחור. כמה יהיה פה? 14.64 כוכבית. בסדר? כוכבית כי זה מימוש. למה 31? 21.93, כוכבית. גמרתי את התקופה האחרונה. בסדר? יש? רגע, לא צריך לבדוק אבל את האופציה
רגע, פה אין מה לבדוק, זה הסוף בכל מקרה, אין פה תמחור. אם הגעתי לכאן, גמרנו. בסדר? עכשיו, בואו ניקח את הנקודות הבאות, אני אקח את נקודה הזו, אני אקרא לה נקודה A. בסדר? כולם רואים איפה נקודה A? יופי. איך אני אמור תמחר את נקודה A? אני אמור לקחת בעצם את זה כמו מודל חד תקופתי, נכון? בואו ניקח את נקודה A. נקודה A. אם אני עושה תמחור, אני עכשיו מסתכל רק על נקודה A, על המחיר של האופציה. מה יהיה מחיר האופציה בנקודה A? C שווה, P זה המחיר של הפוט, שווה ככה. E בחזקת, מה? מינוס, כן. מינוס, כן. כמה R? 0.1 כפול? כפול, לא שורש, פה זה... לא 1 חלקי 5? 1 חלקי? 2, דלתה T. נכון? דלתה T. זה בעצם 5 חלקי 12 כפול חמישית. נכון? 5 חלקי 12 כפול חמישית. לא צריך שורש בהיוון, נכון? שורש הוא לא פה, נכון? זה לא, גם ב-A וגם בהיוון זה לא. זה בעצם E בחזקת מינוס R דלתה T, נכון? יופי. כפול. מה חסר לי עכשיו? למצוא את P, נכון? למצוא את P. אז בוא נמצא את P. P שווה, אמרנו, A מינוס D חלקי U מינוס D. את כולם כבר חישבתי קודם. נכון? חישבתי קודם. יש לי ככה, A זה 1.0084 מינוס D 0.891 חלקי U זה 1.1224 מינוס 0.891 P יוצא לי 0.507. אני טיפה מעגל. ואחד מינוס פי זה 0.493. זה הפי הקטנה. אז עכשיו מה אני רושם פה? 0.507 כפול 14. כולם רואים? זה ה-U של זה, נכון? הנה, 14.64. אז זה יהיה P כפול 14.64 ועוד 0.493 כפול מה? 21.93. זה יוצא לי 18.08. זה התמחור. לא, עשינו בעדו תקופתי, התחלנו כבר מהסוף להתחלה. נכון? אפשר למחוק את המספרים פה, את הפי? זה אם יהיה תמחור. אבל אם יש מימוש, כמה אני מרוויח? כמה אני מרוויח? לא, אם יש מימוש, כמה אני מרוויח? 50 פחות 31.5 זה 18.5. נכון? 18.5. מי יותר גבוה? המימוש. מה זה אומר? זה אומר שבנקודה A מחיר האופציה יהיה 18.5, ואני שם פה כוכבית. אתם רואים את הכוכבית? כי אני יודע שהמחיר נקבע ממימוש ולא מתמחור. תמחרתי כמו שאני יודע, יצא לי 18.08. אם אני אממש בנקודה הזו, אני ארוויח 50 פחות 31.5, זה 18.5. נכון? זה אופציית פוט, מחיר מימוש 50. אז המחיר הוא הגבוה מבין השניים.
אתה לא יכול להגיד שזה המחיר, ואתה תקנה ותממש, מיד תרוויח את זה, זה לא הגיוני. אז המחיר פה של האופציה הוא 18.5, אני רושם כוכבית רק כדי שאני אזכור שהמחיר פה נובע ממימוש ולא מתמחור. למה לא הגיוני? מאוד הגיוני. למה לא הגיוני? מאוד הגיוני. יש לך כמה חודשים להתאמן על זה, זה יהיה מאוד הגיוני. אז מה לעשות? גם כשאני התחלתי לרוץ, חשבתי שלא הגיוני לסיים מרתון, נכון? היום אני בדרך. אין, מה זה לא הגיוני? זה מה שצריך לעשות. נכון שיש לך 200, אני לא אבקש לך 200 תקופות. זה אתה צריך כבר לתכנת. אבל 5 תקופות, מאוד הגיוני. לא כזה מסובך. כן, אבל המשוואות האלה הם נורא, תכף תראה גם שיש הרבה מקומות שזה מתאפס, כן, אז זה לא ממש אחד, אחד, אחד. תבין, פה, הרי ברור לך שפה זה הכל מתאפס גם, אז אתה הרבה בדרך ככה מפיל. מאוד הגיוני. בואו נמשיך, יש לנו את נקודה A. יש לנו את נקודה A. בואו נלך לנקודה B. בבקשה, חשבו בעצמכם את ערך האופציה בנקודה B. תפתוח את המחברת, את המחשבון, תמחור יהיה E בחזקת מינוס 0.1 כפול 1 חלקי 12, אני כבר רושם את זה ככה, ואז מה יש לי? 0.507 כפול 545 ועוד 0.493 כפול 14.64. זה יוצא 9.9, כן, אני מעגל קצת, 9.9. זה התמחור. ואז אני צריך לבדוק מימוש. נכון, כמה יהיה המימוש? 50 פחות 69, 10.31, וזה הנבחר. נכון, כי הוא יותר גדול, אני רושם פה 10.31. עם כוכבית. בסדר? אני צריך לעבור ככה 1-1-1-1, כן? רגע, אז יש פה מקומות, תראו. בוא תראה. פה למשל, אין צורך לבדוק מימוש, כי זה אפס, נכון? אז אני אבדוק תמחור. פה אני כבר אציב תמחור. אז פה כבר יצא לי 2.66. אני כבר לא עושה את כל החישובים, לא צריך להגזים. 2.66 בנקודה הזו. תמחור, תציבי פה. תציבי פה, בשלב של התמחור. האלטרנטיבה זה אפס, לא? פה בטוח אין מימוש, זה לא... הצבתי פה. הנה, לוקח את זה. בסדר? מציב פה. זה כפול אפס, וזה כפול 5.45. בסדר? זה יצא לך 2.66. מימוש יהיה פה 0, נכון? כי המניה היא 50, והמחיר מימוש הוא 50. וזה היה המחיר פה. אז זה כבר פחות עבודה, נכון? פה ופה זה 0. למה? גם אם תתמחר את זה תקבל 0, נכון? כי זה 0 ו-0. זה הולך אחורה עם 0, אתה מקבל 0. וגם אין מימוש פה. אז פה זה ופה זה כבר 0. גם פה זה אפס. שמה? לא סביר, אלא אם זה אופציה אקזוטית. בסדר, אז הנה, כבר הרווחת זמן. הנה, פה זה אפס. אני מה לחשב פה, נכון? גם תמחורי אפס וגם מימושי אפס. אין שמה מה לעשות. לא, זה למשל לא יהיה אפס. בסדר? למה? אם אני אתמחר, אז יש לי את זה פה, נכון? אבל המימוש יהיה פה אפס. אני לא צריך לבדוק פה מימוש במקומות האלה. אז פה זה יצא 1.3. זה רק תמחור, כן? אתם רואים, לא שם כוכבית, זה רק תמחור. פה זה יצא... הנה, פה למשל, בואו נקרא לזה נקודה C, בסדר?
אם אני אחשב בנקודה C את התמחור, יצא לי 6.38. הנה, אני אקח את הנקודה הזו, נקרא נקודה C. בסדר? נקודה C. נקודה C זה 2.66 פה, ו-10.31 פה. אז בנקודה C יוצא לי 6.38. כמה יוצא המימוש? 50 מינוס 44.55, 5.45. אתם רואים? אז פה, למרות שאפשר לממש, זה לא שווה. אז המחיר יהיה 6.38. זה נקודה C. יש פה עבודה, כן? צריך ללכת לעשות פה אחד אחד. כי המחיר של האופציה יותר גבוה מהרווח ממימוש. למה שאני אממש ויקח 5.45 על משהו ששווה, שאם אני אמכור אותו הוא שווה 6.38? הלאה, מה עוד יש לי? יש נקודה D. נקודה D, בואו נראה מה יש בנקודה D. בנקודה D יש לי ככה, יש לי את זה כפול 10.31 ואת זה כפול 18.5. 14.22 יוצא. כמה המימוש יוצא לי? 50 מינוס 35.36, 14.64. אז הנה, פה למשל, המימוש הוא יותר טוב. כוכבית. זהו, עכשיו אני ממשיך ללכת אחורה. אז פה כמובן שאין מימוש, אבל התמחור הוא 0.64. רק תראו דבר מעניין. דבר מעניין, דיברנו על הזמנים. אתם רואים, פה המחיר הוא גם 62.99. תסתכלו לרגע לפה. פה המחיר הוא 62.99, נכון? אבל השווי של האופציה פה הוא 0. פה זה אותו מחיר, אבל השווי של האופציה הוא לא 0 פה. בסדר, למה? למה? הנה, זה הזמן. זה האפקט של הזמן. כי פה עוד יש סיכוי שתגיע לכאן. אם אתה פה, כבר אין סיכוי. אתם רואים? נו, הנה, פה הוא היה 0, פה הוא 0.64, מחיר יותר גבוה. יותר זמן, נכון? כמה זמן יש פה עד המימוש? 1, 2, 3. פה יש רק 1, נכון? יותר זמן שווה יותר גבוה. לא, לא זמן שעבר, זמן שנשאר. בסדר? וזה רק מראה לכם למה גם, כן? זה מסביר למה, אתם רואים? כי פה, זה לא משנה מה, אתה תגיע ל-0. פה אתה יכול להגיע לאפסים, אבל גם יש לך סיכוי להגיע אפילו ל-5.45 בסוף. אז זה בא לידי ביטוי במחיר, זה מגולם במחיר. פה זה 3.77. כמובן שאין מימוש פה. בסדר? כי לא ממש ב-50. וזה יוצא 10.36. שימו לב, פה זה התמחור, המימוש היה יוצא 10.31. כבר קרוב, אבל זה כבר פה. אתם רואים גם ש... עוד פעם, אותו רעיון, כן? אתה מתחיל להתקדם אחורה, כבר פחות שווה לממש. פה התמחור יותר גבוה, למה? למה התמחור יותר גבוה? הזמן, הזמן שנשאר משפר לי את הערך. והמימוש זה מימוש, זה לא משנה. זה לא משנה עם כמה זמן עוד יש לי. יש מחיר, אז אני יכול לממש עכשיו. זהו, נשאר לי פה 2.16 ופה 6.96. כמובן אין מימוש פה, זה הכל תמחורי. ובסוף פה 4.49. והנה, הנה, זה המחיר. זה המחיר. אתם רואים? זה המחיר. איך אתה עושה אחרת? אני אעשה את זה בסוף.
איך תעשי אחרת אם את תתחילי מהסוף? את הולכת אחורה כל הזמן, נכון? מהסוף להתחלה, את לא יכולה ללכת הפוך. איך תדעי את המחיר פה, אני לא תדעי את המחירים פה? נכון? תמיד זה מהסוף להתחלה. המחיר היום תלוי בערך העתידי. זה הערכת שווי. זה מה שעושים בפרקטיקה, בסדר? בקטנה, כן. זה טיפה יותר מורכב ועושים את זה עם מחשבים. אבל ככה בונים את התוכנות מחשב. זה הרעיון, זה ממש ככה. לפני שנגיע לאופציות אקזוטיות, בואו נדבר על מקרה שיש בו דיווידנד, נראה מה אני עושה אז עם התמחור. אז צריך לשים לב, יש פה איזה משהו נוסף, זה הדיווידנד. בגדול, כשאני מסתכל על מחיר מניה, זו נקודה מאוד חשובה, כשאני מסתכל על מחיר מניה, מחיר המניה מורכב משני חלקים, שני חלקים. הוא בעצם מורכב מ-S כוכבית ומ-DT. מה זה DT? אתם למדתם מודל גורדון, שבו מתמחרים בעצם את המניות. אנחנו נלמד גם פה, נפתח אותו. בגדול, מדברים על זה שמחיר המניה, מחיר המניה, לא פה, לא פה למעשה. בעבר, רחוק. בסדר, אז אני אסביר. בעיקרון, מדברים על תמחור של מניה על ידי הערך הנוכחי של הדיבידנדים הצפויים מהמניה. עוד פעם, מחיר מניה והדיבידנדים הצפויים ממחיר המניה. בסדר? הערך הנוכחי שלהם כמובן. לומדים את זה ביסודות המימון. המחיר של המניה, בסדר? זה הערך הנוכחי של הדיבידנדים הצפויים מהמניה. רגע. זה החלק הדטרמיניסטי במחיר המניה. החלק הדטרמיניסטי, דטרמיניסטי זה הקבוע, בסדר? אבל בעצם הטענה היא שהמחיר של המניה הוא S כוכבית ועוד DT. מה זה S כוכבית ועוד DT? זה באמת הדיבידנדים הצפויים מובנים להיום, משמע הערך הנוכחי של הדיבידנדים, החלק הדטרמיניסטי, פלוס החלק הסטוכסטי של המניה. מה זה החלק הסטוכסטי? זה החלק הלא קבוע, החלק הזה שיוצר תנודתיות במחיר המניה. ביסודות המימון מדברים רק על זה. סטוכסטי זה משתנה, לא קבוע, ההפך מדטרמיניסטי. החלק הסטוכסטי הזה הוא החלק שיוצר את U ואת D או את סטיית התקן. כי דיבידנדים הם קבועים. אם אני יודע מה הדיבידנדים הצפויים לי, אני מאבן להיום, אז ככה היינו מתמחירים מניה פעם. אבל אני צריך להתחשב גם בדברים שלא קשרים לדיבידנד, שמשתנים כל הזמן. ולכן המחיר של המניה הוא לא קבוע, הוא כל הזמן משתנה, עולה, יורד, עולה, יורד. יש גם גורמים לתנודתיות. החלק הסטוכסטי. סטוכסטי זה משתנה. המחיר המניה כולו בסופו של דבר משתנה, כי ה-S הזה עולה, יורד, עולה, יורד. זה נגיד קבוע, זה תלוי רק בזמן. עכשיו, זה מה שמשפיע על סטיית תקן, על ה-U ועל ה-D, זה כאילו קבוע, זה פחות רלוונטי לך. מה, לא שומע? הנה, זה מובן להיום. ה-DT זה פונקציה של D, זה D מובן להיום. זה איזושהי פונקציה. לא, זה מובן להיום. ה-D זה לא הדיבידנד. ה-DT זה בעצם הדיבידנד המובן. זה החלק הזה של הדיבידנדים. כן, בריבית. בריבית חסרת סיכון. זה היוון. אבל הוא לא מעניין אותי, כי הוא קבוע, כאילו, הוא לא משפיע עליי, הוא גם לא קשור ל-U ול-D. כי החלק הזה זה ה-U, והוא גורם בעצם לזה שהמחיר עולה, יורד ביום אחד כמה פעמים. זה הסיפור. עכשיו... את הדיבידנד, כן, הכל זה הערכות שווי, זה הסמך אומדנים, אין פה, לא מדע מדויק. עכשיו, כשאני בונה את של המניה, ותכף נעשה דוגמה,
אני צריך להתחשב בזה שבאיזושהי נקודה יחולק דיווידנד. כשיחולק דיווידנד זה משפיע מאוד על מחיר המניה. בסדר? כי ברגע שהדיווידנד מחולק, מחיר המניה יורד בגובה הדיווידנד. מן הסתם זה משפיע על מחיר המניה, ומן הסתם זה ישפיע על הערך של האופציות על המניה. כי אם חולק דיווידנד, אז מחיר יורד, גם האופציה שווה יותר או פחות, תלוי איזה אופציה. אז בואו נעשה דוגמה. בואו נעשה דוגמה. הדוגמה אומרת ככה. יש לי מניה, יש לי מניה שהמחיר שלה היום 52. יש לי אופציית קול. אופציית קול על המניה. אופציית קול היא אמריקאית. כאשר T הוא 5 חודשים. רגע, אבל אני לא רוצה קול, אני רוצה דווקא פוט. פוט. כתבנו, תמחקו. כן, אמריקאי, זה תמיד אמריקאי. מחיר המימוש הוא 50. אמריקאי, 50. ריבית חסרת סיכון, 10% לשנה. סטיית התקן השנתית היא 40%. שנתית, לא צריך להגיד לשנה. שנתי. והמניה, מה יכול להיות שנתית לחודש? והמניה, המניה מחלקת, מחלקת דיווידנד של 2.06 בעוד 3.5 חודשים. 3.5, כן, ועכשיו השאלה היא, מה יהיה המחיר של האופציה היום, כן, היום? כשאני כמובן יודע שיחולק הדיווידנד הזה באמצע. עכשיו מה שאני אגיד הוא, שאני, כשאני עושה תמחור כשיש דיווידנד, אני מתחשב אך ורק בדיווידנדים שיהיו במהלך התקופה של האופציה. אני חוזר על זה עוד פעם. אני מתחשב אך ורק בדיווידנדים שיהיו, שצפויים להיות, בתקופה של האופציה, לא מה שיהיה אחרי כתמומש. למרות שאפשר גם לעבוד על מה שיהיה אחרי, אבל אנחנו לא מתחשבים בזה. בסדר, כולם רשמו את הנתונים? לא. גם אם ידוע שנגיד... כן, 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 כן. לא הולך עד כדי כך. למרות שאפשר, זה יכול להשפיע קצת, אבל זה... זה פחות מהותי מאלה שבתוך התקופה. כי ברגע שהוא מחולק, זה מאוד משפיע. אם הוא יחולק, השפעה היא יחסית מינור. תכף תראה גם למה. כמה הדיבידנד? 2.06. 2.06, כן. 2.06. בסדר, אפשר? אפשר להתחיל? אוקיי. בואו נמחוק את הנתונים. מה? אני לא יודע בדיוק, אבל אני מעריך, כי יש חברות שיש להן מדיניות קבועה לחלוקת דיווידנד, אז אני יכול להעריך לפי זה. יש חברות שלא מחלקות, אז זה לא יהיה רלוונטי כנראה. אני לא יכול להתעלם אבל מהנתון הזה, זה מאוד חשוב. אתה לא יכול להתעלם מזה, אם יש מדיניות קבועה, אתה לא יכול להתעלם מזה שאולי יכול להגיד דיווידנד, זה יכול להשפיע על מחיר האופציה. יכול להיות, יכול להיות הכל, יכול להיות שפתאום מחיר המניה ירד והסטיית תקן תשתנה. אין מה לעשות. נכון, נכון, בסדר, אבל זה החיים, זה לא מדע מדויק, אין מה לעשות. זה מספיק טוב אבל להערכות שווי. אם אין מדיניות שבכלל לחלק, אז לא. אם לא מחלקים, אז לא מחלקים. אבל יחלקו בעבר, אז יכול להיות שאתה כן צריך לקחת, להתחשב בזה, שיש סיכוי שיהיה.
יש סיכוי שיהיה. לא, אני אראה לך איך אתה לוקח את זה, זה בדיוק לא בסטיית תקן. צריך מאוד להיזהר עם זה. אוקיי, מה אני עושה? מה אני עושה? אני אמצא קודם כל את העץ, אבל לפני העץ אני רוצה לרשום את הנתונים רק, כמו נחשב את ה-U וה-D וכל הבלגן הזה. בסדר? אז ככה, U למה שווה? זה מה שאת קודם, זה נתונים מאוד דומים, כן? E בחזקת סיגמה דלתה T, נכון? כמה T פה? כמה T? נו, כמה T? 5/12, וכמה דלתה? 1/5, הדלתה T יוצא 1/12, נכון? אז היו, זה אותו מספרים שהיו קודם, נכון? הסיגמה גם היא 40%. אז היו יוצא לי 1.1224, וה-D שזה 1/U, זה גם היה קודם. זה 0.891. ה-A, שזה E בחזקת R, דלתה T. בוא נגיד R מינוס Q, אבל אין לי פה Q, בסדר? אני לא... דלתה T, בסדר? מאוד חשוב, לא להתבלבל, לא לרשום את הדיבידנד כ-Q. אפשר לעשות דיבידנד חלקי המחיר, אבל זה לא, בסדר? דיבידנד זה לא Q. זה יוצא לי 1.0084, ואז הפי הקטנה, שזה A מינוס D חלקי U מינוס D, יוצא 0.507, 1 מינוס פי 0.493. זה רק החישובי צד האלה, כן? שאני צריך את כל הנתונים שלי. לא מקבלים על זה נקודות, בסדר? שלום, בלבל. לא, למה, מה? לחשב? מה, אני בוחן אותך על חישוב? אם תהיית, מורידים. לא, אמרתי לא מקבלים, אבל אם טועים, אז מורידים. אם עושה את הנוסחה פה לא נכונה. זה מקום הפתוח, מה יש לעתיד? עוד לא. דיבידנד לא נכנס בכלל לעניינים האלה עוד. טוב, הוא ייכנס תכף. מה? לא. מה ההבדל? מה ההבדל? זה מאוד חשוב. נגיד חלב על הפרה. כשהפרה תיתן את החלב, לא ירד הערך שלה. נכון? הדיבידנד מוריד את הערך. זה מאוד משמעותי, זה מהותי. זה בעצם כאילו הדבר היחיד שאת יכולה להגיד שאני מחלק אותו, זה מיד מוריד את הערך. כל הדברים האחרים, זה לא מוריד את הערך. מה? לא, אין במניות. כי הוא יהיה, לא, אז יהיה לך נגיד, אז לא יהיה. נגיד אם יש לך אופציות על מתח, אז זה כי הוא יהיה הריבית על המטבע החוץ, על הדולר. ואם יש לך אופציות על סחורות, אז זה עוד יותר פשוט, בסדר? במניות לא יהיה כי הוא, לא חייב להיות. יורד במחיר הדיבידנד. בסדר, אז אני מתחשב כאילו החושב אחרי חודשים זה יום שבו ירד המחיר. לא שזה משנה, כי זה אחרי זה משפיע. אוקיי, אפשר? אפשר? כן. חכי, נגיע לחצי חודש, אל תדאגי. עוד לא דיברנו על הדיבידנד, בכלל עוד לא דיברנו עליו. למה 24? למה 12? לקחתי 5 תקופות. 5 מתוך 12. נכון. למה 10 אבל? לא, לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. איפה שהדיבידנד מחולק, זה לא רלוונטי. בסדר? זה מראש. מראש, תגדרת לך לפי חודשים, את בונה עץ לפי חודשים. זה לא משנה אם הדיבידנד הוא באמצע בין שני חודשים. זה לא רלוונטי לתמחור. בסדר? תכף נראה איך עושים את זה, אז תביני הכל. זה לא חשוב. זה לא חשוב. אפשר להתחיל? אוקיי. ויש לי את כל אלה. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? רגע. אני מצייר את העץ, בסדר? מצייר את העץ. הפעם, בכל קופסה, בוא נעשה את זה קצת פה, יש לי מקום גם לחישובים, יש 3 חלקים. בסדר? יש 3 חלקים. או, או, כן? 5.
מה יהיה? יום אחד יהיה טוב. כן, חודשי, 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 חודשי. עוד פעם, אם לא אמרתי, אני בונה עץ בינומי לפי חודשים. ככה אני רוצה. לא, אני רוצה. את רוצה לפי ימים? אין לנו זמן פה לימים. מה? חמישה, כן. חמישה. אוקיי, מה אני עושה בעצם? ולמה יש לי שלושה חלקים בכל ריבוע? בעצם, אני הרי אמרתי ש-S שווה ל-S כוכבית ועוד הדיבידנדים הצפויים. בסדר? עוד הדיבידנדים הצפויים. עכשיו, אני יודע היום את S, נכון? S שווה 52. זה נתון לי. נכון? זה נתון לי. אבל אמרתי שה-S הזה מורכב מחלק דטרמיניסטי, נכון? חלק קבוע, וחלק סטוכסטי. עכשיו, כשאני בונה את העץ, הרי יש פה איזושהי תנועה, נכון? U ו-D, U ו-D, U ו-D. אבל ה-U וה-D הם רלוונטיים רק ל-S כוכבית. הדיבידנד תמיד נשאר איזשהו משהו קבוע, נכון? כמובן שרק הזמן משפיע עליו. אז כשאני אבוא ויפעיל את ה-U וה-D, אני חייב להפעיל אותו רק על ה-S כוכבית. אבל, כשאני בודק את המימוש של האופציה, אז לאופציה לא אכפת שזה בנוי משני חלקים. האופציה ממומשת על פי S, על פי S. מה שחשוב לאופציה זה ה-S, זה לא ה-S כוכבית. אבל בשביל לבנות את התנועה פה על העץ, אני חייב לקחת את ה-S כוכבית. זאת אומרת שבחלק אחד, בחלק אחד יהיה לי S, ובחלק אחד S כוכבית. ואז למטה יהיה לי את האופציה. עוד פעם. האופציה כשהיא ממומשת, כשאני בודק אם לממש או לא לממש, זה לפי S. מחיר המניה, נכון? אבל העץ של המניה בנוי בעצם על הנחה שיש U ו-D כל הזמן, נכון? הקריות. ה-U וה-D רלוונטי רק לחלק הזה במחיר המניה. לא לחלק הזה שהוא דטרמיניסטי. זאת אומרת, שאם S שווה 52, הוא בעצם שווה ל-S כוכבית, ועוד 2.06, שזה הדיבידנד, 1, 2, 3, הדיבידנד יחולק פה, אתם רואים? שאלת על השלושה וחצי, הוא יחולק פה, בין 3 ל-4. אז זה יהיה 2.06 כפול E בחזקת מינוס 0.1, נכון? E בחזקת מינוס R, כפול מה? יפה, 3.5 חלקי 12. נכון, למה? אני מאבן אותו, נכון? פה יהיה 2.06, אני מאבן אותו להיום. זה הדיבידנד המאובן להיום. ‫52 זה המחיר שנתון לי. ‫מה? ‫למה זה לא כולל? ‫זה כולל ה-52. ‫אני רוצה אבל לחלץ את ה-S כוכבית מזה. ‫בסדר? ‫זה הרע, זה המטרה. ‫אז יוצא לי ש-S כוכבית ‫פשוט שווה 50. ‫עכשיו, את התנועה האקראית ‫אני אעשה לפי ה-S כוכבית. ‫לאופציה מה שחשוב זה ה-S דווקא. אז מה אני עושה? למעלה אני רושם את ה-S כוכבית ובאמצע את ה-S, בסדר? אז פה יהיה 50 ופה יהיה 52. עוד לא הגעתי בכלל לאופציה, זה עוד רחוק, כן. הבנתי, הנה. זה היוון, זה היוון. זה יצא לי 2 היוון. כאילו אם ה-2.6 מובן להיום זה 2. ברור שאני מאבן, חייב. בסדר, אז יש לי 50, זה ה-S כוכבית, בסדר, זה ה-S כוכבית, וזה ה-S.
הון זה האס כוכבית וזה האס. למה אתה בעצם צריך גם את זה וגם את זה? כי תראה, לאופציה מה שחשוב זה האס, נכון? אם אני בא לממש את האופציה, אז אני אבדוק לפי אס. אבל ה-U וה-D יעבדו רק על האס כוכבית. לא, אין U ו-D על הדיבידנד המעוון, זה קבוע, זה טרמיניסטי. זה מספר קבוע. אתה לא יכול להפעיל את ההילוך האקראי הזה על הכל, רק על החלק שהוא באמת אקראי. לא, הוא דיבידנד קבוע. הדבר הכי שמשנה זה הזמן. מה? נתון לי. נכון. בסדר, אז במציאות לוקחים דיבידנד צפוי ולפי זה מתמחרים. הוא לא משתנה, הוא לא אקראי. דיבידנד. אוקיי. אז יש לי את ה-S ואת ה-S כוכבית. עכשיו בואו נראה איך אני מתקדם לצעד הבא. לצעד הבא. מה אני עושה? מה אני עושה? אני לוקח את ה-50, לא את ה-52, את ה-50, מכפיל אותו ב-U. אני מקבל 56.12. שימו לב, זה S כוכבית. זה S כוכבית. לא, זה כאילו S כוכבי. וזה יוצא, אם אני מכפיל את ה-S ב-D, 44 נקודה... את ה-S כוכבית. את ה-S כוכבית אני מכפיל ב-D. 44.54. זה רק ה-S כוכבית, כן? אני עוד פעם אומר, זה 50 כפול U וזה 50 כפול D. עכשיו, איך אני אמצא את ה-S המתאים? נגיד בנקודה הזו, אני אעשה 56.12, S שווה 56.12 ועוד 2.06 כפול E במינוס 0.1, 2.5 חלקי 12. למה? למה? אם אני פה, נשאר לי עוד 2.5 לדיבידנד, הרי אני מאבן אותו, אבל כבר עבר חודש, אז היוון ירד בחודש. אז זה יוצא כבר 58.14, אז פה נרשום 58.14. הוא לא נהיה חם? לא. מה השאלה? לא משנה, אבל אני אוהב את הסדר הזה ככה. מה יצא לי פה? אני עוד פעם עושה אותו דבר. בסדר? ה-S יהיה 44.54 ועוד הדבר הזה, וזה יצא 46.56. בסדר? זה מה שיוצא. זה רק התקופה הראשונה. צריך לעבור את כל החמש ככה. למרות שאחרי הדיבידנד זה כבר מסתדר. אפשר למחוק? נמשיך הלאה. על העץ? פה קצת, קצת מקבלים. נגיד מתוך 25, איזה 3. מה? עכשיו אני עובר לתקופה הבאה. תקופה הבאה, נגיד אני מסתכל על זה, בסדר? לוקח את ה-S כוכבית, 56.12, מכפיל ב-U, מקבל 62.99. בסדר, יש פה עיגולים קטנים לפה ולשם. מה עושה עכשיו? S שווה 62.99 ועוד 2.06 כפול E במינוס 0.1 כפול 1.5 חלקי 12. זה יוצא 65.02. אז אני רושם פה 65.02. בסדר? מה? אני הולך לזה, אני מתחיל לרשום פה את המחירים. מה יהיה כאן? נו, מה יהיה כאן? 50. פה S כוכבית יהיה 50.
נכון? אבל ה-S לא יהיה כמו זה. זה מה ש... כן, פה ה-S יהיה 50 ועוד 2.06 כפול E במינוס 0.1 1.5 חלקי 12. כן, זה כבר 52.03. 52.03. אתם רואים מה קורה? זה U ו-D, ה-S כוכבית, חוזר להיות 50. אבל ה-S התחיל ב-52, כבר לא נשאר 52. למה? כי הדיבידנד מתקרב. כי הדיבידנד מתקרב, אז הערך עולה. לא, לא להתבלבל, לא לעשות את זה אוטומטי, אותו דבר. והפוך. אחרי הדיבידנד, תכף נראה מה קורה. רגע, רגע, חכי, יש לנו עוד דרך ארוכה פה. 0.3. אה, סליחה. זה מהקור. 0.3. לא, אמרתי לשים לב שהרי אנחנו רגילים ש-U ו-D אתה חוזר לאותו מקום. אז אתה חוזר לאותו מקום ב-S כוכבית, לא ב-S, לא להתבלבל. לא ב-S, שם צריך לחשב. אוקיי, מה קורה כאן? עוד פעם, 44.54 כפול D זה 39.69. מוסיף לזה את הדיבידנד המאובן, שכבר הבנתם שהוא 2.03, יוצא 41.72. אנחנו עדיין בעת של המניה, כן? הלאה. הלאה, פה 70.71 ואז אני מוסיף לדיבידנד המאובן, בואו נעשה פעם אחת פה 70.71 ועוד 2.06 E במינוס 0.1 כפול חצי חלקי 12 נשאר לי עוד חצי חודש זה יוצא כבר 72.75 72.75 אני אזכיר לכם, זה גם אופציה אמריקאית, כן? אז אחרי זה נצטרך ללכת אחד אחורה. פה יוצא, מה יצא פה? 56.12 יופי, 56.12, נכון? כי זה חוזר לאס כוכבית שיש שם. זה 58.17, זה מעוגל קצת, כן? אז יוצא 17.16, זה כבר לא... ממש על הפינות כבר. אני ממש, אני מאגד את הספרה השלישית פשוט, אני לא... זה יוצא, 44.54, הנה זה, כן? זה האס כוכבית הזה. 46.6. ו-35.36. 37.41. בסדר? עכשיו זה הנקודה הקריטית. עכשיו נהיה חם, לא? כן, עכשיו רגע, זה הנקודה הקריטית. אמרתי פה, צריך להיזהר. למה? לוקח את ה-S כוכבית, 70.71 יצא, מכפיל אותו ב-U, בסדר? מקבל, רגע, איפה אנחנו פה? 62. אוקיי. לוקח את ה-70.1, מכפיל אותו ב-U, מקבל 79. נקודה 35. עכשיו, מה קורה כאן? אה? לא. מה קורה כאן? מה, מה? S כוכבית שווה ל-S. פה כבר אין, מכאן והלאה,
אין הבדל בין נס כוכבית לבין נס. בסדר? בעצם מה קרה כאן? זה היה האס כוכבית, וזה היה האס שהיה לו תוספת של הדיבידנד. בסדר? עברנו את הנקודה הזו, בעצם חילקו את הדיבידנד, זה נשאר מחיר המניה, נכון? זה נשאר מחיר המניה, זה בעצם נהיה שווה, כי חילקו את הדיבידנד, ומכאן והלאה, S כוכבית שווה ל-S. וככה זה ימשיך עד הסוף. אבל לא, קודם כל לא, כי יכול להיות שזה חלוקה פעם בשנה, ואני בדיוק נמצא בחודש השביעי, אז לא. ואמרת, אני מתייחס רק לדיבידנדים שהם בתוך המסגרת זמן של האופציה. נכון, אבל לא ישפע באותה מידה. זה מאוד משפיע, נכון? כי המחיר יורד. פה המחיר יגלם בכל מקרה גם את הדיבידנדים הבאים. נכון? המחיר לא ירד פתאום בגובה הדיבידנד, זה הנקודה הקריטית. נכון, שאם אני רוצה להיות מדויק, אני יכול לטעון שהיו ועדי לא משפיעים על הכל. האס כוכבית שלקחתי אותו, כולל גם דיבידנדים רחוקים שיהיו בעוד 5 שנים ובעוד 6 שנים. נכון. אבל לא יכולה ללכת עד כדי כך. הדבר היחידי שהוא מהותי, זה הדיבידנד שנמצא בתוך התקופה, כי תורם מה הוא עושה למחיר פתאום. אם אחרי התקופה האחרונה, היה לו שם חלוקה של... אז זה כן, אז זה כן. אמרתי, אני מתייחס לדיבידנדים, לכולם, שבתוך מסגרת הזמן של האופציה. לא, אז לא רלוונטי, זה כולו במסגרת זמן של האופציה. הרי מה עושה פה את השינוי? החלוקה שלו מורידה את מחיר המניה. מחיר המניה פה יגלם את הדיבידנדים, אז לא יוריד את המחיר. החלוקה עצמה היא הדבר המשמעותי. בסדר? זהו, אז מה אני רושם? אני רושם פה גם 79.35, כי זה אותו דבר. זה אותו דבר. 62.99, שזה בעצם, אתם רואים, זה ה-S כוכבית הזה, וזה גם ה-S. 50, וגם פה 50. כן. 39, הנה, 69. אני ארשום 39.69. ו-31.5. בסדר? 31.5. שימו לב, אני בעצם S כוכבית ו-S אותו דבר. כן. ירד. ירד, הנה, תסתכלי, הרי במקום, תסתכלי למשל נקודה, בואו ניקח את הנקודה הזו, בסדר? המחיר פה היה 62.99, זה ה-S כוכבית, אבל המחיר היה 65.02, נכון? זה ה-S. תראי מה קורה כאן, ה-S כוכבית אותו S כוכבית, אבל ה-S נמוך בעצם בגובה הדיבידנד פחות או יותר, פה זה גם היה עם היוון. פשוט ה-S החדש לא לוקח בחשבון את הדיבידנד, רק את ה-S כוכבית. זהו, עכשיו זה בעצם עובד רגיל, כן? 89.06 וגם פה 89.06 70.7 וגם באמצע, כן, 56.12 54.55 למעלה, 44.54 35.36 שזה גם בפנים, כן, אותו דבר, אין הבדל. ואחרון, 28.07. זהו, זה העץ. איפה? פה? כן, נכון, גם פה. גם פה.
בעצם מהנקודה הזו אני חוזר להיות רגיל. זה היה העת של המניה. עכשיו אני צריך להתחיל תמחר את האופציה, נכון? כמו מקודם. ללכת מהסוף להתחלה. אני מזכיר לכם, זו הייתה אופציית פוט עם מחיר מימוש 50, נכון? אוקיי. עד עכשיו רק הכנו את הנתונים. לא יודע? על זה, קטנה, כן. תגיד למה, כשאתה רוצה להבין את הדיבידנד, כן. למה אתה מוסיף את ההיוון? זה היוון רציף. אבל מה זה אומר היוון רציף? זה במקום לעשות, נגיד את הדיבידנד 2.06 חלקי 1 ועוד R בחזקת הזמן שנשאר לי, ואני עושה 2.06 כפול E בחזקת מינוס RT. אותו דבר. רק זה רציף וזה ריבית נקובה. נכון? היוון רציף של אחד. איך אני לוקח ריבית אפקטיבית? כאילו אתה אומר שאם אני אעשה ככה זה יצא אותו דבר? פחות או יותר, כן. פחות או יותר. לא, מה זה? זה פשוט היוון רציף, זה ריבית דריבית, זה כל הסיפור. אז אם אני עושה ככה, זה בסדר. לא, אתה צריך לעשות רציף. כי החישוב הוא רציף. כל המודל הזה מתבסס על חישוב רציף. זה לא חישוב בדיד, זה מאוד חשוב, הכל רציף. לכן גם ה-A מחושב ככה, וה-U וה-D. לא, זה משנה, אבל בין לבין יש רציפות, זה לא בדיד. אתה אומר, אני צריך למרות שאתה חלק... כן, כן, זה כמו להגיד לי, מה להשתמש, בריבית אפקטיבית או בריבית נקובה? אתה משתמש בריבית אפקטיבית. זה אותו סיפור, זה בדיוק העניין, ריבית אפקטיבית. כי ההנחה היא שהריבית מחושבת רציף. כי המסחר הוא רציף והכל רציף. אוקיי, מה אני עושה? אז ככה, פה ופה... זה אפס. נכון? פה ופה זה אפס. פה, 44.54 זה 5.46, אני שם כוכבית, כן? למה? כי מימשתי. זה 14.64, גם אני שם כוכבית, וזה 21.93, אז גם אני שם כוכבית. בסדר, עד כאן, הכל פשוט. כן, זה הסוף, אין לי ברירה. הלאה, מה יהיה פה ופה? אפס בכל מקרה, נכון? כן, לא, גם המימוש זה אפס וגם התמחור זה שני אפסים, נכון? אוקיי. בואו נקרא לזה נקודה A. מה קורה בנקודה A? עשינו את זה מהדוגמה הקודמת, כן? זה די דומה. בואו נעשה את זה שוב. מה קורה בנקודה A? C, סליחה, P, P שווה למה? E בחזקת מינוס 0.1 כפול 1 חלקי 12, נכון? כפול? 0.507. כן, 0.507 כפול 14.64 ועוד 0.493 כפול 21.93. אז זה יוצא לי 18.08 נגיד. אבל אם אני אעשה מימוש, אני אקבל 50 מינוס 31.5, שזה 18.5, וזה המחיר הנבחר. אז זה יהיה 18.5. ואני אשים כוכבית. או אני אשים כוכבית.
הלאה, מה קורה פה? מה קורה פה? קורא לזה נקודה B נגיד. מה קורה בנקודה B? נקודה B אני לוקח. בואו נראה מה קורה בנקודה B. 0.507 כפול 5.46. זה כפול 14.64. זה יוצא לי 9.9. והמימוש 50-39.69 זה 10.31. זה יותר גבוה. ולכן פה יהיה 10.31. כוכבית. כוכבית. מה קורה כאן? ב-50? לא יהיה מימוש בכל מקרה, נכון? לא יהיה מימוש כי זה 50. יוצא לי פה התמחור 2.66. זה תרגיל פשוט. תרגיל, הנה. 2.66. בסדר? נכפיל את זה ב... 0, ואת זה ב-5.46. קבל 2.66. והמימוש הוא 0 שם, לא, אני לא אממש שם, נכון? המימוש יהיה 0. בסדר? נא לחשב לבד את נקודה C, נקודה זו. נא לחשב לבד את נקודה C. בואו נראה מה יוצא לי בנקודה C. 0.507 כפול 10.31 ועוד 0.493 כפול, רגע, כפול 18.5. אז זה יוצא לי התמחור 14.22. אם אני אעשה מימוש, זה יהיה 50 מינוס 37.41. שימו לב, השתמשתי בזה, כן? בזה, לא ב-S כוכבית, ב-S. שם זה היה אותו דבר, אז זה לא משנה מה היית עושה. אבל פה אני משתמש בזה. 37.41 זה שווה 12.59. בסדר? אני עוד פעם חוזר על זה. כשבדקתי בנקודה הזו מימוש, בדקתי מול ה-S. לא מול ה-S כוכבית. פה הם היו אותו דבר, זה לא שינה. פה זה מול ה-S. מה? כן, אבל פה ה-S ו-S כוכבית הם אותו דבר. בסדר? אבל לא להתבלבל, לא לקחת פה מול ה-S כוכבית. זה יוצא בעצם 14.22. למה לא? מה זה משנה? אבל המחיר של המניה כולל את הדיבידנד בנקודה הזו? אז זה מגולם גם ברווח שיהיה לי? נכון? זה לא סתם. למה לקחתי פה את המחיר הזה ולא את זה? אתה יכול לקחת את זה, נכון? זה מגולם פה. הנקודה הבאה, נקודה הבאה הזאת יוצאת לי 6.38. נקודה הזו יוצאת 6.38. בסדר? זה מתמחור גם, כי אם הייתי מממש, כמה הייתי מקבל? 3.4. נכון? 3.4. זה ה-S. 3.4. אז פה זה גם תמחור. פה זה 1.3, ופה בכלל לא הייתי מממש. נכון? לא הייתי מממש. ופה זה אפס. זה גם אפס מהתמחור וגם אפס מהמימוש. לא מממש. הלאה. פה יוצא 10.16 תמחור. אם הייתי מממש, הייתי מקבל 8.28. בסדר? 8.28, זה הרבה פחות מזה. פה זה 3,
77, מימוש פה בכלל לא רלוונטי, ופה זה 0.64. גם מימוש לא רלוונטי, נכון. פה זה 6.86, שזה תמחור כמובן, המימוש פה היה נותן לי 3.44, וזה 2.16, ופה זה 4.44. איפה? פה? אני לא אממש עם המחיר... פה? זה היה יוצא לי 6.86 זה התמחור, נכון? אם הייתי מממש, אני מקבל 3.44. 50 פחות זה, נכון? אז מה יותר גבוה? תמחור. יוצא לי שמחיר האופציה 4.44. שימו לב לנקודה מעניינת, לנקודה מעניינת. ומה? אירופאי אבל אתה מתחשב רק באלה. כן, כמו הנוסחה היא, זה לא משנה. אירופאי, אתה צריך לנות את העץ נכון, אבל אירופאי זה לא... כן, אתה לא צריך לעבור כל נקודה, זה לא משנה. מה בעצם קורה פה? מה הנקודה המעניינת? תראו ש... אני עובר מהנקודה הזו לכאן, אז פה לא היה מימוש, נכון? פה אני עובר למימושים. למה? כי ברגע שחולק הדיבידנד, מחיר המניה ירד, נכון? בגובה הדיבידנד. אז זה משפר את המימוש באופציית פוט. חוזר על זה עוד פעם. פה לא היה מימוש, נכון? זה לא היה... היה מימוש, אבל לא היה מספיק. התמחור היה יותר טוב. כשעברתי מכאן לכאן, אז עברתי למימושים. למה? כי כשעברתי מכאן לכאן, אז המחיר המניה ירד בגובה הדיבידנד. הירידה הזו הביאה למימוש רווח יותר גדול, כי המחיר פתאום כאילו צנח, בסדר? בכל מן הסתם זה יהיה פחות כדאי, כן, המחיר יורד, אז המימוש פחות כדאי. בסדר, אז המעבר מכאן לכאן הוא מעניין, יש פה איזו ירידה במחיר שמיד משפיעה על... לא תמיד זה, תלוי במספרים, אבל אתם רואים את זה פה בצורה בולטת, כן? שזה ממש מעביר אותך מחוסר כדאיות לממש לשתי נקודות שהן זה מאוד כדאי לממש. שאלות עד כאן. טוב, אז בואו נעבור על תרגלי הבית עכשיו. מה? כן. לוקח. עד שזה מחולק. ברור, אבל ברגע שהדיבידנד חולק, בסדר? אז מן הסתם הרווח שיהיה לי על האופציה יותר גדול. אבל ברור לך שמחיר האופציה היום, וזו נקודה חשובה, הוא מגלם את כל הדברים האלה, נכון? הוא מגלם את זה. הוא לא אומר אני מתעלם מזה שיחולק דיבידנד מתישהו, זה חלק מהמחיר.